מעל פארק המסילה. פארק המסילה ששבעה קילומטר, פרויקט, כן, משהו באמת מהשנים האחרונות. אנחנו עוד נרד לפארק המסילה, אנחנו צריכים לעבור בו כדי לספר שם כמה סיפורים טובים, אבל פארק המסילה, אנחנו יודעים מה זאת אומרת מסילה? מסילת הברזל, מסילת הרכבת, שעברה, יצאה, אנחנו יודעים, ממתחם התחנה, כולם מכירים את מתחם התחנה, שגם שם צריך דמיון כדי לשחזר את התחנה הישנה. ובאמת, מקור החיים, השכונה שנמצאת ממש ממש מאחורינו, כלומר, אנחנו מיד יוצאים כאן, זה הרחוב הראשי שלה, שכונה קטנטנה, רחוב אחד מרכזי, ועוד איזה כמה רחובות קטנטנים ליד, יושבת על, ממש על המסילה. להתעלם עכשיו מהפארק שבסיפור הזה, אבל יושבת על מסילת הברזל, והיא מוקמת, באמת, ממוקמת על, על תוואי הרכבת ולא לחינם. עכשיו, אנחנו נמצאים בעצם, חוזרים אחורנית ועוד נשחזר את, את אותה שכונה שמוקמת ב-1924, נשחזר אותה עוד מעט ונעשה את זה באמת במשך כל הערב הזה. ואנחנו צריכים לחשוב במושגים אחרים, לחשוב שאנחנו בסוף העולם. מבחינת ירושלים... או נווה יעקב. אותו דבר, נכון. או נווה יעקב, אותו סיפור. סוף העולם, סוף העולם יעקב. לכיוון דרום. כן, סוף העולם אבל לכיוון דרום הפעם. ואחד הראיות המעניינות, אתם תשימו לב שהרבה מאוד בתים בנויים כאן מטיח. עכשיו, 1924... זה השנים של 1924, שהיא מוקמת, שוב, מה זה בדיוק מוקמת? בוא נאמר חנוכת בית הכנסת. כלומר, מה זה שכונה מוקמת? הרי יש להציר ויש להתחיל לבנות. זה שכונה או שזה מושב? שכונה. או, נדבר, נדבר. כי תלפיות הייתה מונציפלית. אני אדלק את זה, אני אדלק את זה. לא, כי תלפיות הייתה, תזכירי לי כל שתלפיות הייתה מונציפליות לא קשורה לירושלים. יפה, אז לאט לאט, נכון. אבל זה כן שכונה. כן, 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 לא, רגע, תן לי. נווה יעקב היא כן מושב, רק לא רק לעשות... אני אעשה סל... עמית, התחלתי. סמוך עליי. אין לך ברירה, עמית, שמחת עליי, נכון? אנחנו סומכים אחד על השני. אז מה זה בדיוק, אם זה מושב או שכונה, עמית מעלה שאלה מאוד מאוד עקרונית. איזה מין שכונה זאת? אבל אני רגע חוזרת, האם היא חלק מירושלים או לא? אז אמרתי שהיא בסוף העולם. וכשאנחנו נעבור ונראה את הבתים שהם מצופים אותיה, חוב נסיליקט, או כל מיני דברים אחרים, אני אשאל את עצמנו, רגע, אם זה ירושלים, צריך להיות מתקופת המנדט מצופה באבן, מכיוון שזה חוק מנדטורי שבירושלים מצפים את הבתים מאבן. ואנחנו נראה שממש ממש לא כך הדבר. מכיוון שמוניציפלית זה... בעצם יישוב בפני עצמו. מה האופי שלו עוד נדבר? בסדר? האם זה שכונה? האם זה מושב? איך מגדירים את זה בדיוק? שאלה מאוד מאוד מעניינת. אבל אנחנו ממש ממש בסוף העולם, סוג של שכונה, סוג של שכונה, עם הנהלה, הנהגה מקומית, מוניציפלית, לא קשורה לירושלים, מחוץ לעיר, על תוואי הרכבת. בסדר? על תוואי הרכבת. עכשיו... למה הרכבת הזו חשובה? מכמה סיבות. א', הרכבת הזאת עוברת, התחילה בעמק רפאים ויורדת כאן וממשיכה לנחל סורק, ובעצם הרכבת, מתחנת הרכבת, עוברת בסוג של עמק. נכון? אנחנו, הנה, אנחנו עכשיו עומדים מעליה, בגלל זה אנחנו עומדים כאן. עומדים מעל הרכבת, וגם הצד השני שמולנו ניצב מעל הרכבת. כלומר, אנחנו על איזושהי גבעה שיש לה אולי יתרון של קצת אוויר נעים וקריר. הרכבת עוברת מתחתנו, ובואו נראה יתרונות וחסרונות.
אז כאשר מוכרים את הרכבת, את השכונה הזאת, אז אומרים, תראו איזה יופי ליד הרכבת, אפשר לעשות קצת תעשייה קטנה, חקלאות, לשלוח ברכבת, היא תעצור. חברים, זו רכבת של סוף המאה ה-19, אתם מכירים הרבה אגדות, יש, מי שצריך פיפי יורד בקרון הזה, עולה בקרון הזה, אתם מכירים כל הסיפורים האלה, כותפים פרחים בדרך, היא נוסעת לאט לאט, הכל בסדר, יכולה לעצור ולעזור לכם עם שינוע. חקלאות, סחורה, משהו שאתם עושים כאן באזור. מעולה, הכל מצוין. אבל יש גם חיסרון למיקום הזה, והחיסרון הוא השכנים שלנו. והשכנים שלנו לא כל כך נחמדים. אנחנו כאן טיפה נמשיך, ואנחנו גם נראה בהמשך. מה שנמצא מאחורינו זה בעצם קטמון. קטמון. ורק להזכיר לכם שאנחנו מדברים על קטמון הערבית. אנחנו נראה מה יקרה בראשון למאי 48, כאשר סוף סוף השתלטו על סן סימון. ואז איזה נחת רווחה תהיה פה, כי סן סימון חולש גם על מקור חיים. עכשיו, מהצד השני יש לנו את בקעה. תשכחו שוב את כל יישובים, שכל השכונות הירושלמיות, אני רוצה רגע להראות לכם את המיקום שלנו. הנה, מקור חיים. עכשיו אני צריכה באמת... זהו, זה תחזיק, רק את זה תחזיק, את זה תשאיר לי. כן, מצוין, מעולה. הנה, אנחנו יכולים לראות, הנה הרכבת כאן, שימו לב, אני ממש מצפינה את זה. הרכבת עוברת כאן, הנה היא התחילה במסילה. מולנו קטמון הערבית, בסדר? קטמוניס, המנזר המפורסם, שהוא בעצם יהפוך ב-48 לעמדה מאוד מאוד אסטרטגית ערבית שתשלוט, ולכן המאמץ הכל כך הירואי, כן, ועוד נדבר על סן סימון. מאחורינו בקה, שוב בקה ערבית. בקה ערבית. נכון, יש שם ערבים מוסלמים וערבים נוצרים, אבל עדיין בקה ערבית מאוד מאוד לא סימפטי. ולכיוון ההוא, האזור הענק הזה של בית צפפה. בית צפפה, כפר גדול מאוד, היום הוא ממש עיירה. הוא ממש עיירה בתוך ירושלים. כן? אני חושב שטיללתי ברובה. אזור מאוד מאוד גדול. בית שורפת, עוד כפר, שורפת. נכון, אבל אני מדברת רק אלה הקרובים. עכשיו, אם אנחנו נסתכל לכיוון השני, אנחנו נמצא את הבריטים שהם יושבים כאן בשני מחנות, באל אלמיין ומחנה אלנבי. בזמנו שאלתי את אבא שלי, איפה היינו גרים כשהיינו גרים בבקה? הייתי ילדה קטנה, ומי היו גרים בבקה? אז הוא אמר, מה זאת אומרת? ליד מחנה אלנבי. זה היה מושג ירושלמי, היום זה אזור מסחר וכו' וכו', אבל כאן יושבים בריטים. עכשיו, מקור חיים תהיה כאן תקועה באמצע, אוקיי? תהיה כאן תקועה באמצע, חתיכת סיפור. חתיכת סיפור. אז זה מבחינת המיקום שלנו. אז מצד אחד יש לנו יתרון גדול של רכבת, יש לנו גבעה שתיתן לנו אוויר, תיתן לנו בריזה, וזה יאפשר לאנשים להקים פה פנסיונים או כל מיני כאלה בתי הבראה, ונעבור על פני כמה מהם. ומצד שני, השכונות הערביות ששולטות על המקום הזה הופכות לאיום מאוד מאוד גדול, ובכל גל, כל גל של לאומנות, נקרא לזה, כן, כן, יש התפרצות, אם זה יהיה ב-29, אם זה יהיה ב-36, בתקופת המורות, 36-39, ובוודאי מלחמת העצמאות. ואז באמת זה יהיה כאן מצור בתוך מצור. זה כאן יהיה מציאות מאוד מאוד מסובכת. אז זה ככה רק בשביל להתמצא ולקבל את ההרגשה. עוד, בואו נצא קצת לרחוב הראשי, וממש בכניסה לרחוב אני אראה לכם ככה איזו תמונה שתיתן לנו הרגשה מה האופי של המקום. בשלב יותר מאוחר, עוד מעט ניכנס לאיזושהי פינה שקטה ונספר באמת על המקום, על האופי שלו, איך הוא קם וכו'. בסדר? עכשיו, אנחנו, אני כבר אומרת חוזה מראש, אנחנו קבענו עד 9,
אני כבר אומרת, אני אעשה כל מאמץ לעשות כל מה שתכננתי, קשה לי להאמין, קשה לי להאמין, נעשה כמה שיותר, אנחנו קבוצה עם מוטיבציה, עם הכל, אז בעזרת השם נעשה ונצליח. אז יופי, אז בואו נתחיל. לא, אנחנו לא בשכונה. כתוב פה אמנם שלט יפה מקור חיים, כאן באיזה מקום. זו השכונה של היום מקור חיים, אבל אנחנו רוצים לזהות את השכונה המקורית. אנחנו כעת מחוץ לשכונה. אני עוד מעט אראה לכם איפה התחילה השכונה המקורית. בסדר? עכשיו, כאן, בקטע הזה שאנחנו נלך, יש כמה בתים שתבואו ותגידו, אני אראה לכם אותם. וואי, הם נראים ממש ממש ישנים מאז. אז זה נכון, אבל הם היו בתים. לא, לא, זה אני לא מדבר, אני מדברת על ממש מאבן ישנים. אני אראה לכם מיד. נכון, הם היו בתים של ערבים. זה לא השכונה. זה לא השכונה. אני אראה לכם תכף, הנה, למשל, הבית שנמצא כאן, יש כאן בית מאוד מאוד יפה מאחורינו, כן, נכון? בית מאוד מאוד יפה. איפה אתה גר? כאן. כאן? הבית שנמצא כאן מאחורינו, איך קוראים לך? אגון. אמרנו, אגון? כן. א', ג', ו', נ', אגון. זה יפה. אגון גר כאן, ובטח תוכל להוסיף לנו עוד מעט. אני גר כאן 75 שנה. מדהים. אתה תוסיף לנו כשיהיה לך משהו מעניין ומשמעותי, יראה לך, נשמח. הבית כאן מאחורנית הוא בית, נכון? בית אבן כזה יפה. נכנסתי אליו יום אחד. היה פתוח ונכנסתי. בית פרטי. חברים, זה בית ערבי, זה לא בית יהודי. כאן מאחורי הגדר. שוב, היום כולם יהודים, הכל על הכיפק, אבל כן. שאלתי אם שכונה דתית? לא בהכרח. לא בהכרח, שכונה רגילה לגמרי, יש פה הרבה דתיים, הרבה צרפתים, נדבר על זה יותר מאוחר. אז אנחנו עכשיו הולכים... אפשר להוסיף כאן כן? משהו לגבי הבית הזה. כן, אשמח. אנחנו מכירים את הבתים הגרמניים, שבדרך כלל היה מרטף בשביל לקרר את ה... את ה... לא את היין. לא, את, את האוכל, את המזון. את האוכל, המזון. כן, זה המקרר. זה היה המקרר בעצם. הבית הזה כאן הוא דוגמה טובה לבתים שאנחנו מכירים... המושבים של הטמפלרים. אה, באמת? מהמושבות? כן, כי כאן יש קומה עליונה. מעניין. שזה דירות, שתי דירות מגורים. כן. והקומה התחתונה היא בעצם מרתף. שהוא בחצי גובה מהקרקע. מקסים. זאת אומרת, יש חלון בחצי גובה של הקרקע. זה ממש טמפלרי. ואז, כן, בדיוק, בגלל זה אני מציין את זה. כי זה מיוחד במקרה הזה. מעניין. למרות שחוץ מהבית הזה, גם כאן היה בית דומה באותו סגנון, ולכן שני הבתים האלה לא בהכרח היו בתים של ערבים. הבית שאני גר בו, כן, הוא של ערבים, כן, לגמרי של ערבים. בתוך הבית, דווקא מתחת לדירה שלי, יש באר. בור. בור מים. בור מים. שהיו מכניסים לשם דרך ניקוז של הגג, שהוא היה שטוח. אז הוא היה קומה אחת הבית? הוא היה שתיים וחצי קומות. זה קומה מקורית, מעליי קומה מקורית. וואו. והיה עוד חצי קומה, פשוט הוסיפו מדהים. את השתי קומות האלה. והיו מנקזים את המים דרך צנרת ומעבירים אותה. עד היום הפתח לבאר עדיין קיים. רק הצנרת נעלמה, אבל הפתח נמצא. וואו. כמו מקווה. אז זה שני בתים שממש היה בית מאחורי הבית שלנו שאותו בכלל הרסו ובנו מחדש. יפה. אז זה אזור. אולי את מתכוונת שמקור חיים מתחילה מהבית של אהרוני. תכף אנחנו נתחיל. כן, תכף נתחיל. יופי, תודה רבה. תודה, למדתי, על הבית הזה לא ידעתי, הבית ראיתי שהוא בסגנון טמפלרי, יכול להיות שלא ערבי, אני לא יודעת, אבל בוודאי זה לא מקור חיים, זה ברור שלא. אז בואו, אנחנו נתקדם, אלה בתים של ערבים או משהו, כן, לא, לא שכונה, לא שכונה, לא שכונה, יופי. בואו, בית הכנסת המהמם. אפילו הרבה יותר מיפיפה, הוא מהמם, הוא מהמם. אני אגיד עליו כמה מילים, לא נתעכב מאוד. הוא שווה ביקור בפני עצמו, מאוד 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 יפה. אני אגיד עליו מילה. לא, לא, בזמן התפילה הוא בכסף מאוד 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 פעיל. כן, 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 זה בסדר גמור, הם לא צריכים לחכות לנו. הם לא... דרך. בסדר גמור, מצוין. אני בעד. אז אנחנו בכלל באזור הערבי, כן? אנחנו לא באזור היהודי. למעשה, האזור היהודי
יתחיל, יש לך אוזניות? אתה מסודר? נהדר. האזור היהודי יתחיל פחות או יותר מהצומת הזאת. אוקיי? אז אנחנו עוד לא בתוך שכונת מקור חיים המקורית, אבל אנחנו בהחלט בתוך שכונת מקור חיים העכשווית. הבית כנסת הזה, בית כנסת בית יוסף, הוא בית כנסת בעצם צרפתי, צרפתי של יהודים טוניסאים בבסיס. בשנות ה-90 הייתה עלייה מאוד מאוד גדולה מצרפת, והרבה מאוד הגיעו לכאן, ונוצרה כאן קהילה מאוד גדולה, רק אולי תזהרו מהכביש, קהילה מאוד גדולה, מאוד עשירה. עשירה, לא עשירה, אלא אנשים שמאוד אכפת להם, ובהחלט עמידה, אפשר להגיד בהחלט עמידה. הם מקימים עמותה בשם אוהבי ציון, ותשימו לב, אני בכוונה אומרת את השם הזה, כי תכף תראו מה המאפיינים שלהם, ומה אני מאמין של העמותה הזאת. ולקח להם זמן עד שהם הקימו את בית הכנסת הזה, שהוא מוצב, אני לא אדבר על העיצוב הפנימי, כי אין טעם כרגע, אבל הוא מאוד מאוד מזכיר למי שמכיר את טוניס, בתי כנסת בטוניס. יש פה כמה אלמנטים מאוד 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 מעניינים, שלא רלוונטיים, כי אנחנו לא בפנים. אבל למה אני אומרת אוהבי ציון זה כל כך חשוב? מכיוון שיש להם שלוש מטרות לעמותה הזאת. וכשנכנסתי לפה ועשיתי סיור הכנה, ואחר כך גם הצלחתי להביא פעם קבוצה פנימה, אז היו להם שלוש מטרות. מטרה אחת, להקים את הבית, כן, שזה יהיה מרכז. דבר שני, עזרה לזולת. ודבר השלישי, קליטת עלייה. עכשיו, הם מתרגמים את זה כקהילה באופן מאוד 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 מרשים. מאוד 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 מרשים, עם הרבה מאוד פעולות בתחום של עזרה הדדית. שוב, זה מאוד רלוונטי לנו להיום. בתחום של קליטת עלייה לאורך זמן, גם נושא מאוד רלוונטי, אני מאוד עסוקה בזה עכשיו, וזה אני מאמין שלהם, וכך הם מתפקדים, וזה בעצם סוג של מרכז קהילתי, בעיקר לדוברי צרפתית, נכון? צודקת? בלבד, למרות שכשהייתי פה, עברתי פה כמה פעמים בזמני תפילות, וראיתי גם לא רק, בהחלט לא רק, אבל באמת, מי שיודע, בכלל צרפתים, יש פה מישהו צרפתי? מה? פרלבו פרנסה? אז דווקא אני מבית של דוברי צרפתית, לא אני, אלא הצד השני. צרפתים מתמגנטים אחד לשני, זה דבר ידוע. אבל תקשיבו, הם באמת מהווים, כן, גם אתה, בטח. אבל טוב, אתה מדבר גם עם סבתא, לא? סבתא מלכה צרפתית, לא? אז זהו, אז זה דבר מאוד מאוד יפה, וזה באמת מראה את ההתחדשות של הקהילה הזאת. עכשיו, אני רוצה להראות לכם שני דברים. אחד, הרחוב שכאן עולה למעלה, הרחוב שעולה פה למעלה, הוא לא כל כך חשוב לענייננו, אבל הוא בעצם ממחיש לנו את המיקום של השכונה. כי מצד אחד השכונה הזאת נמצאת מעל המסילה, מצד שני היא עדיין מתחת לדרך חברון, דרך חברון ודרך בית לחם. וכשאתם עולים כאן, ותכף תראו אוטובוס שיורד, אנחנו נאמר ותראו את העלייה, אז כדאי לדעת שהרחוב הראשי שהתחיל פחות או יותר איפה שפלג עומד לכיוון ההוא, כאן מתחילה מקור חיים, אבל כאן במעלה הרחוב, חוץ מזה שבהמשך כבר המחנות אל אלמין ומחנה אלנבי, ניצבים שם בתים של ערבים, שבעצם חולשים בצורה מאוד מאוד פשוטה וישירה על מה שקורה פה בשכונה. כך שהשכונה הזאת מאוימת מאוד גם מהכיוון הזה. ומספיק שמעמידים עמדה על הבית הערבי שנמצא כאן למעלה, היו שם שניים, שלושה בתים, זה הכל. אבל אלה היו עמדות שמאוד מאוד מאוד הציקו, בעיקר במלחמת השחרור. וכשאני אומרת הציקו, זה אומר שיש לנו כאן בעיה מאוד רצינית של שליטה ערבית על החלק הזה
של השכונה. אני רוצה להראות לכם איך נראתה השכונה קצת אחרי הקמתה. כאן אם מישהו יוכל להעיר עם הפנסים, זה יהיה מעולה. הנה, אנחנו מסתכלים על השכונה, שימו לב, מסתכלים על השכונה. האמת היא שזה לא בדיוק הזווית הנכונה של הרחוב, אבל לא משנה, זה רחוב. כלומר, רחוב לא סלול, בתים קטנים, ולכן עמית שאל, רגע, זה שכונה, זה מושב, מה זה בדיוק? אוקיי? בתים קטנים מאוד, ותכף נדבר על המבנה של הבתים והחצרות, שמיועדות בעצם לחקלאות, לחקלאות או לחקלאות של בעלי חיים, החקלאות... כן, ואנחנו נדבר על זה. אם מראש אני עבדת את הכך, הרחוב ארוך, ארוך, גם לא ארוך. יש פה כמה מאות מטרים, כמה מאות מטרים, אולי 700 מטרים מקצה לקצה, זה הכל, לאורכו הבתים הקטנים האלה. בסדר? אז זה המצב. אז מיד, מיד אנחנו נדבר על זה. מיד, מיד נדבר על סיפור ההקמה שלה. אוקיי? אז זה כדי שנקלוט על מה אנחנו מדברים. אוקיי, אז אנחנו נתקדם טיפה וניכנס פה לאיזה גינה קטנה, נוכל שם קצת לשבת ונספר לכם על הקמת השכונה. אנחנו לידו, קודם כל הוא מקורי. הוא מקורי עד הסוף, מההתחלה ועד הסוף, לפחות כפי שאני מכיר אותו מ-48. עכשיו, כאן גר בזמנו בקומת הקרקע, ועדיין משפחתו בעלת הבית, יש לו בת שגרה כאן, זה היה... יש את ראש כפר בערבי, מוכתר, הוא היה המוכתר היהודי, היו שני מוכתרים, המוכתר הערבי היה בבית צפפה והמוכתר היהודי גר כאן וזה היה משפחת אהרוני, כן. וביתו עד היום גרה כאן, אני הלכתי קודם להסתכל ולצערי היא איננה, כי חשוך, כי יש לה כאן הרבה מאוד תמונות בכל מיני תקופות. עד שפגשנו אותה בסוף השבוע הקודם. שאז הבאתי אותה גם כן. מחומצנת, לא משנה. לא מחומצנת. שיער לסיבה לגמרי. שיער לסיבה לבד. כי היא מבוגרת ממני. אני כבר מתקרב לגיל. לא, אני חושבת שפגשתם את אביבה כתר. אני מתקרב ל-76. אביבה כתר. והיא בשנתיים לפחות יותר מבוגרת ממני. אני ראיתי את הווידאו. ולצערי, לצערי היא לא נמצאת, כי הלכתי, חשבתי שאם היא נמצאת, שהיא תראה לנו רק את הפלקטים שהיא עשתה. אז כאן גר המוכתר היהודי, היו שני מוכתרים, כן, והם ניסו לסדר ביניהם, כי אני לא יודע אם אתם יודעים, אחר כך בוודאי תספרי על הניסיון לקשר בין השכונות. כן, ברור. כאן הם הגיעו לאיזשהם הסכמות, שאולי גם כן אחר כך נדבר על זה. אני אדבר על זה יותר מאוחר. עם המוכתר הערבי. בעקבות תרפת. אז ככה שזה בית חשוב, א', מכיוון שהוא מקורי, לפחות לטעמי, וב' שכאן גר המוכתר היהודי, זאת אומרת שהיה מוכתר יהודי לשכונה. מעולה, אז נזכור אותו, נזכור אותו, כן, עוד אחד, עוד אחד, כן, עוד אחד. מצוין, כן. גם לי יש. כולם יש? אוקיי, רגע, רגע, אנחנו רוצים פה לרדת לגינה, אנחנו רוצים לרדת. אין סיבה לשמוע עליו. כתוב למטה, תראו את הדמות הזאת, חברים. מי אמר פה שהבנים שלו בישיבת מקור חיים? אני למשל. אנחנו תכף, כן, גם אני למשל, היו כבר גדולים, ילדים גדולים. כשאתם שואלים על ישיבת מקור חיים המפורסמת בגוש עציון, עכשיו עברה כבר לנווה דניאל, לביתה החדש, עוד מעט נראה שישיבת מקור חיים התחילה כאן במקור חיים, ולכן היא נקראת ישיבת מקור חיים, לא בגלל שהרב דוב חשב על זה, בסדר? פשוט זה התחיל כאן, עם הרב שטיינזלץ, הדין, הרב הדין, אוקיי? כן, הוא אדם מאוד מאוד מרשים בעיניי, ותכף נראה איך התרשמו ממנו. ולמה מקור חיים? בגללו. זה החיים. אוקיי? זה החיים. על שמו השכונה ועל שמו הישיבה.
זה הסיפור, זה הדמות. אז מה הסיפור של הדמות הזאת? מה שקרה, ממש אוליגרך או טייקון, שאנשים לא כל כך מכירים. חיים כהן, זה לא השף המפורסם, אוקיי? זה לא השף המפורסם, ואני רוצה לספר עליו קצת. היהודי הזה נולד ב-1850, כן, הרבה שנים אחורנית, בבלרוס. וכשהוא היה בן 13, הבחור מתייתם מאמו, ואביו חושב מה לעשות, טוב, ילד בן 13 הוא כבר ממש ממש גדול, ואז אם הוא בן 13 וכבר היה לו בר מצווה, הוא יכול לעשות שני דברים. דבר אחד, הוא יכול לנסוע לבריסק ללמוד תורה, והדבר שני, הוא יכול להתחתן. אז הוא באמת נוסע לבריסק, וגם להתחתן. הבחור מתחתן בגיל 13. יפה? עכשיו, מי הקלה? הקלה, שוב, היא גם מישהי עם איחוס, היא כבר קשישה ממנו מאוד, מאוד מאוד מבוגרת, היא כבר בת 16. אוקיי? אז זה הזוג. מספרים, ההגדרה המשפחתית מספרת, שאחרי החופה שהייתה בבריסק, הושיבו את הזוג הצעיר, צעיר מאוד, בקרקרה, כדי להגיע לביתו החדש, והבחור, החתן, מוצא את עצמו ליד אישה זרה שהוא לא מכיר, פורץ בבכי, בוכה. חברים, אבל הם חיו מאוד יפה. חיו מאוד מאוד יפה. מסתבר שהם התגברו שניהם על העניין הזה, והם היו זוג מאוד מאוד מוצלח. חיו למעלה מ-50 שנה, הוא כבר היה, בן 16 הוא היה כבר לאבא, בגיל 37 היו לו 5 בנים ושתי בנות, להם, מאוד מסורים אחד לשני, היא ידעה כל מה שהוא עושה, חוץ מענייני צדקה. ענייני צדקה הוא לא הרבב אותה. עכשיו, למה אני מספרת את כל הסיפור הזה? הבן אדם מאוד היה מחובר לתורה, אבל היה יותר מחובר לעסקים, ולציונות. זה הרבה יותר דיבר אליו. והוא מתחיל בעצם את העסקים שלו מאוד מאוד בקטנה. באותה תקופה, באותם שנים, המחצית השנייה של המאה ה-19, התחילו להשתמש בנפט באופן שוטף, בעיקר למאור, וגילו בקווקז, הייתה שם איזה עיר, אני רושמת לי, עיר בשם בקו, שגילו שם, בקו, שגילו שם הרבה מאוד נפט, והמקום הזה משך כל מיני חבר'ה, למשל, את הרוטשילדים, את משפחת נובל, פרס נובל, ומשכו לשם, וגם הבחור הזה מגיע. עכשיו, מה? חיים כהן. השם, כן, השם הכי פשוט. כן, זה כבר כשהוא מבוגר, כן. בתור ילד בכיין, זה היה סיפור אחר. אבל תראו מה נהיה ממנו. עכשיו, אחד הדברים המפתיעים עד היום, שגם הצאצאים מדברים על זה, היו לו הרבה מאוד צאצאים בסופו של דבר, איך בחור כזה, שהוא ממש מהשטטל היהודי, כלומר, אין לו שפה, הוא גם היו, תכלס הם היו די עניים בהתחלה, אין לו שפות, מה הוא יודע, מה הוא יידיש, הוא לא יודע, הוא צריך אוכל כשר, אין לו כלום, מגיע לשם לבקור, ומאז להתחיל לעשות שם עסקים. הוא התחיל בקטן, אבל מעניין שגם המשפחות המכובדות, הכבדות שהיו שם, היו מאוד מוטרדות ממנו. כנראה זיהו שיש כאן איזה סכנה, הבחור הצעיר הזה הוא קצת מסוכן לנו, ואפילו בשלבים הראשונים איימו עליו וניסו לגרש אותו ולאיים עליו וכו', הבחור לא נרתע. הוא לא נרתע. והוא כל הזמן טען שיש כאן פוטנציאל עסקי ודרכי עבודה שכל התיקונים הגדולים האלה הם לא מזהים נכון. ובסופו של דבר, הוא באמת מאוד מאוד הצליח. העסקים שלו הלכו והתרחבו, הבן אדם מאוד מאוד גם מתעשר. וכמו הרוטשילדים שפרזרו את הבנים בבירות אירופה, הוא עשה בדיוק אותו דבר, פיזר אותם. והם ניהלו את העסקים מרחוק, בעיקר ענייני נפט, אבל לא רק. הדבר המעניין, שהוא היה כל כך ציוני, שהוא מאוד מאוד הקפיד שכל התכתובת של כל העסקים תהיה בעברית.
כלומר, היה פה משהו באמת מאוד מאוד מיוחד. אומרים עליו שהוא נשאר אדם מאוד מאוד עממי, ועם כל האושר שלו הוא היה בעל צדקה מאוד מאוד גדול. עכשיו, מאוחר יותר הוא כבר מראשי תנועת המזרחי וכו', כלומר זה כבר הדמות שלו במיטבו, בקונגרסים, ציר וכו'. ב-1914, אנקדוטה, הייתה משלחת של משלחת ציונית לארץ, היו כמה משלחות כאלה, משלחת ציונית, והוא הגיע, הוא היה במשלחת הזאת, באו לארץ, 1914, כן, אנחנו עדיין התחלה, מה? לפני המלחמה, אנחנו עולם טורקי, עולם פרימיטיבי, אמנם ארץ ישראל כבר מתחילה להתפתח וכו', אבל זה עדיין התקופה העות'מאנית, ויש לנו כאן עדות מאוד מאוד מעניינת, כזו, ואני מקריאה לכם עדות של אחד הצירים שהיו שם בקבוצה. לחבורתנו נצטרף גם חיים כהן מבקו, יהודי יפה ביותר, אני לא סמרת לכם, אני חושבת שזה מאוד מאוד מרשים, הוא בעל קומה זקופה וגאה. כלומר, כך גם באמת קלטו אותו אז, שהוא סישקין היה מתאר אותה כסימן היכר של הסוחרים מן הגילדה הראשונה. כן? אדם שיודע מה הוא שווה. כשירדנו לחוף, ראיתי את האיש הזקוף הזה, עמית, מתכופף ונושק את אדמת הארץ. דיברנו על השתתחויות. כן? התקניתי בו שיכול היה לתת לרגשותיו את הביטוי המתאים בצורה הזו. אז לא יודעת, מצאתי באיזשהו מקום, באיזשהו מקור עליו, לא מצאתי את המקור, אני לא יודעת. לא יודעת. עכשיו, באמת, בביקור הזה, אגב, הוא תרם הרבה מאוד כספים, למשל, הוא תרם כסף להקמת בית ספר תחכמוני ביפו, למשל, ובאמת, הרבה שנים הייתה תלויה התמונה הזו, כזה פורטרט יפה שם בבית הספר, אבל המקום הזה היה דתי, ואחר כך יותר דתי ויותר דתי, ואז יתר ביטחון שם בבית ספר, סידרו לו כיפה על הראש, כלומר, הוסיפו לתמונה הזאת, כן, כן, לא בעיה. עכשיו, איך אנחנו מגיעים למקור חיים, ואיך הקשר למקור חיים? בקיצור, יש להם חיים, אבל מה הוא קשור לפה? אז הוא לא הכי קשור, אלא הבנים שלו, למה? 50 שנות נישואים, כן? זה לא היה, הוא לא היה זקן, כן? 50, בין 13 ועוד 50, כן? לא, לא מסובך, אדם צעיר, צעיר ממני אפילו, 50 שנות נישואים, ואז הילדים חושבים, מה ניתן להם מתנה? מה ניתן? נו באמת, מה? אתם מכירים את הקטע הזה, מה כבר יש לתת מתנות? אז היום אנחנו מתלבטים על, בעולם השפע מה לתת, אבל מה נותנים לבן אדם כזה? ואז הם החליטו לתרום סכום כסף מאוד מאוד משמעותי, 50,000 פרנק זהב, לטובת קניית קרקע בירושלים לצורך הקמת שכונה. והשכונה תקרא על שם אבא. אז זה הסיפור של השכונה, כלומר, זה הקשר לשכונה, בעיניי זה מתנה, מתנה מדהימה, ובאמת, הוא בחיים, זה מתנה לאבא. מאוד יפה. אני זוכרת שסבתא שלי, שנפטרה בת 100, 100 לפחות יומיים, מיכל, את זוכרת שהייתה בת 90, אחותי, הייתה בת 90, ואמרנו, מה נותנים לאישה בת 90? אז נתנו עצים שקרן קיימת, עם תעודה שתלינו על הקיר, כלומר, מה אתה נותן? אז לא, גם היה להם אפשרות, והם עשו את זה. עכשיו, הדבר הזה... כן, כן. עכשיו, באמת, האדמה נקנית, אני לא אלה אתכם בזה, ועד חובבי ציון באודסה, קונה את השטח הזה, בינתיים פורצת המלחמה הגדולה, אנחנו יודעים, זאת הייתה המלחמה הגדולה, לא ידעו שתהיה ראשונה ושנייה, ואחר כך כל הרכוש הזה עבר לקרן קיימת. ליד האזור הזה היה, ליד המקום, השטח של עם הסכום כסף הזה, היה עוד אדמה שרכשו כבר קודם, שקראו לה אדמת עמוס, וחיברו את השטחים, ואז אמרו, אוקיי, זאת תהיה השכונה. עכשיו, השכונה... בגלל האופי של המשפחה, האדמה ניתנה לפי, בכלל ניתנו לפי מפתח מפלגתי אדמות, והשטח הזה ניתן למזרחי. זה גם היה הבקשה של המשפחה. אתם הולכים להקים פה שכונה
תכף נדבר, יישוב, שכונה, שהיא של שומרי תורה ומסורת. זה תנאי שלהם, מבחינתם זה תנאי. ובאמת, זה באמת היה הסיפור שלה. עכשיו, אני רוצה להקריא לכם משהו מתוך הפרוספקט, לא הבאתי אותו, אבל אני רוצה להקריא לכם מתוך פרוספקט, המיקום בעמק רפאים במרחק 1.5 קילומטר מתחנת מסילת הברזל, כן, זה התחנה הראשונה, ובמרחק כמה מאות מטרים מהמושבה הגרמנית ומהמושבה היוונית. המראה הם מסביב נאה ומתאים ליישוב. אפשרויות הספקת המים החיים מצינורות סמוכים המובילים את מימי המעיינות ירושלימה. זה נשמע מאוד מאוד טוב, אבל אתם מבינים שזה לא עבד ככה. מה, איך אתם מובילים? אתם צנרת, זה אופרציה. לקח זמן עד שהגיע מים. המקום מתאים גם להקמת בתי חרושת. חרושת, אלק בתי חרושת, נראה עוד מעט איזה בתי חרושת עשו. בית חרושת למשחת נעליים, למשל. בית חרושת. זה חדר, בבית, כן? וכו', אבל לא נורא. תודות לקרבת המקום לתחנת הרכבת ואפשרויות להתרחב עם המסילה הראשית. יפה. מי מתכנן את השכונה? אותו מתכנן האולטימטיבי של תקופת המנדט, קאופמן, ריכרד קאופמן, כמובן. ריכרד קאופמן, אנחנו מכירים אותו משכונות הגנים. שכונות הגנים, בית וגן, כן, בית הכרם, כן, קריית משה וכו', רחביה. תכנן עשרות שכונות, יישובים, מה לא, כן, נעלל, אוקיי, קחו כפר יהושע, כן, איפה, היד שלו למעשה בכל מקום, והוא מתכנן עכשיו, אז מה היא צריכה להיות? היא שכונת גנים או לא שכונת גנים? מה השכונה הזאת צריכה להיות? אז ככה, הרוח של התכנון הוא רוח של שכונת גנים, כלומר, רחוב מסודר, רחב יחסית, תראו, זה רחוב רחב, מה שאנחנו ראינו, ואנחנו ממשיכים, הרחוב עצמו הוא רחב, וזה מאוד יפה, נטיית עצים וכו', בתים, בית, ושטח מסביב, אבל הייחוד של השכונה הזו, שזו שכונה חקלאית, שכונה חקלאית, וכאן זה מתחברת לדברים שלך, זה, שכונה חקלאית, ולכן השטח, של החצר יכול להיות דונם ואפילו שניים של החצר, כי זה מיועד בעצם לחקלאות, שכונה חקלאית. ובאמת, מה תעשו כאן? משק חלב, תרנגולות, עצי פרי, ומתוך זה אולי תפיקו בתי חרושת עם התוצרת החקלאית. זה בגדול היה החזון. וזה נשמע, ועם ועד שכונתי, עם מוכתר, ושוב, מוניציפלית, משהו עצמאי לחלוטין. עכשיו, יפה מאוד. עכשיו, מתי מקימים אותה? אמרנו, 1924. 1924, חברים, עלייה רביעית. עלייה רביעית. מי זה האנשים האלה? עליית הקיוסקים. עליית הקיוסקים. זה עלייה בורגנית, מובהקת. זה אנשים שאין להם מושג בחקלאות. אין להם כוונות, חבל הזמן. אבל זה לא העולם שלהם בכלל. זה בכלל לא העולם שלהם. ובאמת, מגיעים לכאן, ורוב האנשים בעצם לא יודעים מה לעשות עם השטח הזה. עכשיו, גם בתוכנית המקורית היה מתוכנן פארק וכו', וכל מיני עצים וכו', אבל שוב, ברמה הפרטית, הכללית של השכונה הזאת, היא נראית מאוד יפה, מאוד מתוכננת. ברמת החצר הספציפית, כשאתם הולכים לחצר, מעט מאוד אנשים ניצלו באמת את הפוטנציאל הזה. ורק בשביל לסבר את האוזן, אז אני רוצה להגיד לכם, 1925, מה יש לנו בשכונה? 1925, שנה אחרי הקמתה. יש לנו כבר 30 בתים עומדים, יפה, עבדו יחסית מהר, אבל שוב, זה בתים קטנים. ושמונה בתים בבנייה. בואו נראה במה עוסקים האנשים, אוקיי? שכונה חקלאית, נכון? שני חלבנים, שני נגרים, חמישה סטטים ובנאים, שני רבנים. נדבר על הרב החשוב שתכף נספר למה, איך הגעתי בכלל לנושא של מקור חיים. שני גננים, שען, סנדלר,
מסגר, שלושה פקידים, אחד עושה מטריות, נעבור לי על הבית שלו, שני מגדלי עופות, שני עוסקים בתעשיית סבון, אחד קצב, שישה אנשים ללא מקצוע קבוע. 1925. איפה החקלאים? אוקיי? איפה החקלאים? נדבר על הרפת. הרפתות היו. נדבר. אוקיי? אז זה הסיפור. ככה שכונה בעצם מתחילה, ומה שאנחנו נראה, שלאט לאט אנשים מבינים שזה לא הקטע שלהם, אז הם יתחילו להקים פנסיונים בכלל. פתאום יגידו, וואלה, יש לנו כאן אוויר טוב, נעים. תראו, אנחנו עכשיו דרך אגב, ערב שפחדתי שיהיה קריר, אבל הוא ערב חמים ונעים. אבל תחשבו, חוץ מהחורף שהוא באמת קשה בירושלים בכל מצב, יחסית לארץ, כן? אבל בגדול, הקיץ הוא מדהים, בערב נעים, איזה יופי. אז נעשה אולי פנסיונים ונבקר בכמה מהם. עכשיו, בכל זאת מילה אחת, איך הגעתי לשכונה הזאת, לסיפור של השכונה. זה קטע מאוד מעניין. זה קטע, אני חושבת, מעניין, רוצה לשתף אתכם. בסוף, אם אפשר, רציתי להגיד כמה מילים על הנפט בבקו, כי חזרתי עכשיו מבקו. מבקו? כן. באמת? היה משלחת של בר אילן היה שם. כן. אז תגיד עכשיו, תגיד עכשיו, פלג. אז אני אגיד עכשיו. פלג. כן, אז יש לי מיקרופון, קשור גם לצלם. שבקו היא כמובן בירת אזרבייג'אן. כן, טוב שעכשיו אני יודעת איך אומרים את זה. בעצם זה יושב על החור... אני צריך את המיקרופון של... את שלך. זה? כן. בקו כמובן יושבת על הים הקספי. בחוף המערבי לכיוון אירופה, והנפט שם זה פשוט משהו לא יאומן, הוא פורץ מעל פני האדמה כל הזמן, וכל האזור הזה כולל פרס וכולל האזור של הקווקזים, הנפט והגז יצאו מהאדמה, יש את המקומות האלה שהאש בעצם כל הזמן פורצת, הגז פוגש את האוויר ופורץ, זו הסיבה שהתפתחה שם דת האש בעצם. הזרתוסטרה, ובסיור שהיינו היה את פרופסור מאיר בר אילן איתנו, אני אשלח לכם את הקישור, שהוא מנתח את מגילת אסתר בהקשר של דת האש, כי כתוב שהחשברוש היה עובד אלילים, עובד עבודה זרה, אבל לא כתוב איזה. ובעצם מה שקרה זה חלק מהדתות הטבע, וכשהייתה הגלות בעצם של יהודים, שהגיעו פתאום אנשים שמעיזים לטבול בנהר שהוא קדוש, או לקבור את האנשים שלהם באדמה ולחלל אותה, אז הוא מראה איך במגילת אסתר, כל פעם שמתארים למלך את המנהגים של היהודים, איך זה בעצם הבסיס לאנטישמיות, בגלל המפגש הזה בין היהדות, אבל רגע זה דבר אחד. דבר שני, אני הולך למאה ה-18, 1849, 14 שנים לפני פנסילבניה, פורץ נפט, מפיקים פעם ראשונה נפט בצורה מכנית, ויש להם שם כבוד, האמריקאים גנבו להם את הסיפור, ואז מגיעים המשפחות היהודיות, כבר לפני זה שולטים בעולם, הברון גינסבורג, ויסוצקי, ברוצקי, כל היהודים הגדולים, והקורסין, מה שאנחנו קוראים לו נפט, זה בעצם הקורסין, הופך להיות מחליף את השמן בפתיליות, ומשנה את כל העולם. ומשפחת רוטשילד מתמקדת, רוטשילד שלנו היהודים, בבניית צינור נפט מבקו לאירופה, כולל מסילת רכבת, כולל קו טלגרף, ב-1907 זה כבר מוכן. כן. לא יאומן. עכשיו כן. אתה מבין למה חיים כהן עצבן אותם. אבל פספסת משהו. שישראל אזרבייג'אן. כן. בנשק כנגד חברים שלנו האמת, ארמנים, כן? שזאת במחוז שנקרא נגורנו קרבאך. אבל היא גם נותנת לנו אפשרות לבסיסים של חיל האוויר שם מול איראן. אז יש... הבסיס הכי קרוב שלנו לאיראן. לכאן ולכאן. כן, תודה. למדתי הרבה, תודה רבה. מה? אז זהו, אז אנחנו עכשיו נתחיל לעבור, נעבור לאורך בתים ונכיר אותם. נכיר אותם. כולם קשורים, רובם קשורים למזרחי, אנשי עלייה רביעית. ועכשיו אני רוצה להראות לכם איך הגעתי לסיפור של מקור חיים, כי תכף נדבר על האיש הזה.
אני רוצה להראות לכם ספר. הגעתי, הוצאתי ספר בספרייה. זה הכל, ככה התחלתי להתחבר לסיפור של מקור חיים. ספר, הוצאת ספריית בית אל, שלכם אסתר. שלכם אסתר, אוקיי? מחר אני אחזיר את זה, לא נעים. ספריית בית אל, שלכם אסתר. רחל לוברמן. ואני קוראת את הספר הזה, ואני נשבט בקסמו של ראש המשפחה, הרב טיקוצ'ינסקי, שהוא בעצם הסבא של האסתר הזאת שמספרת. היא מספרת את כל גלגולי המשפחה, ודרך זה את כל הסיפור של המשפחה פה במקור חיים. זה היה הרב הראשון של מקור חיים. דמות בעיניי מופלאה. אני אדבר עליו כשאני אהיה ליד הבית שלו. נשבעתי בספר הזה, ואמרתי לעצמי, אני חייבת, אני מוכרחה לראות מה זה מקור חיים. ובאמת לפני לא הרבה שנים, בעקבות הספר, חיפשתי קצת אינטרנט, קצת חומרים, קצת פה, קצת שם, ויצאתי לפה לסיבוב, אני מסובבת פה בשכונה, ואני ממש מחפשת את מקור החיים שהיא מספרת, ואני לא מוצאת. בין כל הצרפתים, והבתים היפים, והשכונה המטופחת, והכל. ואז הבנתי שאני צריכה קצת יותר להעמיק, ולשמחתי, באותו זמן, יצא ספר שהוא עבודה שהיא מלאכת מחשבת, בהוצאת יד בן צבי, בהוצאת יד בן צבי, מקור חיים, סיפורה של שכונה בדרומה של ירושלים, ומסתבר ש... כן, בדיוק, בדיוק. כן, כן. לא, דורון הרצוג. מסתבר, מסתבר שהסיפור הוא... דורון הרצוג. עכשיו, מסתבר שהסיפור של הספר... שהיה משוגע לעניין הזה של מקור חיים, דורון הרצוג, בחור, חוקר, מורה דרך, היסטוריון, שנכנס לעניין הזה באופן מאוד מאוד עמוק ורציני, יצר פה קשרים עם דמויות ותיקות של השכונה, ובמשך שנים עבד על זה, ליקט חומר, כתב וכו', ונפטר לצערנו בדמי ימיו. חבריו... החליטו, חבריו וגם משפחתו, החליטו לאסוף את כל החומר שלו ולהוציא בצורה מאוד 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 מסודרת את הסיפור של מקור חיים, שזה גם הסיפור ההיסטורי מכל הזוויות האפשריות, כולל הסיור, כולל כל מה שעולה בדעתכם, אוצר בלום, פשוט אוצר בלום. זה וזה התיישב לי ביחד וכך יצאתי לדרך עם מקור חיים. אבל חשוב לי, לפעמים, גם הסיפור הזה, איך הגעתי, הוא חשוב לי, כי לפעמים אתם קוראים משהו ונתפסים אליו, אז ככה זה מה שקרה לי, הלכתי על זה ובאמת באמת התאהבתי בשכונה ובסיפור שלה, ואני מקווה שאני אצליח להדביק אתכם. אז זה באמת הסיפור שלנו כרגע. אנחנו נמשיך, ואנחנו נלך ונראה חלק מהבתים ונכיר את סיפורי המשפחות, מזוויות שונות. בגדול, אלה משפחות של עלייה רביעית. אבל כשנכנסים לסיפורים ולדמויות, אנחנו מקבלים פסיפס מאוד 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 עשיר ומאוד מאוד מרגש. ותוך כדי גם נשמע עוד סיפורים. אנחנו נעשה עכשיו סיבוב קטן. אני כבר אומרת שאחר כך נחזור... יוגוסלבית. יוגוסלבית. כן. וכאן במקרה, אנחנו נמצאים שכאילו היו גם, אני לא יודע כמה מכם מודעים, אבל למשל סרביה, צפון סרביה זה בעצם חלק מהונגריה היה, אזור שנקרא וויבודינה, ואז היו אנשים שגרו או רומנים, שדיברו גם הונגרית, גם גרמנית וגם יידיש. אז פה במקרה זה אנשים שדיברו באזור הזה, זה משפחה, שתי משפחות הונגריות, שטיינר ורייך. רייך עדיין נמצאים כאן, זאת אומרת זה בבעלות הבת שלהם, אבל... יפה. שהיא בת גילי בעצם. הרייך זה הראשון או השני? הרייך זה השני, זה בקצה. אוקיי, אז בואו נעבור ליד ונראה. כשאנחנו ב-48 נכנסנו לבתים האלה, אז היום בבית שראיתם שאני גר בו, גרו 6 משפחות. ברור. באותה קומה. ברור. באותה קומה. קומה עליונה עוד 6 משפחות. למה?
כי כל משפחה קיבלה חדר, כן. זה היה אז מה שעשו, מטבח ושירותים משותפים. בוא. גם כאן הם גרו עם עוד אנשים, כן. רק שאת האנשים האלה אני לא זוכר, אבל זה עדיין הפך להיות ברבות הימים לבית פרטי. יפה, עכשיו מה שאתה מספר, אתה מספר בעיקר מ-48 ואילך. אני לא רוצה להיכנס לשטח שלך. אז אנחנו ניכנס עכשיו, נעבור ליד בתים שהיו בין 1924 ל-48, בסדר? ל-24 שנים האלה. אז הנה, אלה הבתים, זה כאלה לקלוט קצת. דווקא האור עושה לנו שירות טוב. אתם יכולים לראות כאן בית מנדטורי. מנדטורי, אתם יכולים לזהות את זה לפי הכתר של האבנים בראש ה... לא חלטה, זה חלון או דלת, אני לא רואה מפה, אבל אתם רואים את האבנים שעומדות ניצבות והן נפתחות כמו כתר לשני הצדדים, זה סימן מובהק לבית מנדטורי. לא, זה בנייה קלה מנדטורית. לא, כאן למטה, מאחורי הזכוכית. אה, הבנתי, לא רואים את זה. בסדר? בנייה קלה מנדטורית. כמו בבית של המוכתר. לא רציתי להעיר לשם, כי זה לא היה נעים. כן, כן, לא נעים. קצת פדיחה, אה? קצת פדיחה, כן. בואו, הכל בסדר, בואו נעבור. כן. אז כאן היו שני בתים כאלה. כן, אני יודעת. שהרסו אותם לאחרונה. נכון, אז אוקיי. אז חברים, למעשה... את רוב הבתים הרסו. רוב הבתים הרסו, שיהיה ברור. לא סתם השכונה הזאת מאוכלסת, והרבה, כלומר, זה ציבור גדול יש פה וכו'. היה כאן מאבק מאוד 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 גדול על שימור, וחלק שימרו באמת, הצליחו לשמר, חלק לא, יש תיק שימור גדול, יש בתים שרוצים לשמר, מתכננים לשמר, אבל מטבע הדברים, הרוב כמובן שינה את פניו. אני רוצה להיכנס איתכם רגע בעצם לישיבת מקור חיים. אוקיי? אז בואו ניכנס לישיבת מקור חיים ונדבר על הגלגול הראשון שלה לפני ישיבת מקור חיים. לא, של הרב הדין. כן, הרב זינגר, הרב דוב, כן, כמובן. אוקיי. זה מיצג לכבוד החטופים, מיצג ירושלמי של אור, כן. תראו, אני רוצה שתראו רגע, בדיוק, ישר אתה קולט מה שזה, אין עליך. חברים, תראו, יש כאן ממש ישן וחדש מעורבב, ישן וחדש מעורבב, אתם יכולים לראות כאן, קיר של בית מקורי שעבר ניקוי, הוא באמת היה בשלב מסוים גם משרד אדריכלים, אז הם טיפלו בזה מאוד מאוד יפה. ואתם יכולים לראות כאן עוד קומה שנייה שנוספה, ויש לה גם המשך מאחורנית, אוקיי? וכמובן תוספות הכי מודרניות שאפשר. אז בואו נעמוד כאן באמת כמה דקות, אני מתנצלת שאין פה הרבה מקום לשבת. אולי, אתם יודעים מה? רגע, לא, כאן ממש אין מקום לשבת, אז אולי כאן. כולם פה. יופי. כולם בפה גם. כולם בפה. טוב, חברים, ישיבת מקור חיים זה נחמד, אבל זה לא הגלגול הראשון של הבית, והוא לא הוקם ככזה. מתי הייתם פעם האחרונה בהבראה? אני יודעת שלא נעים היום לדבר על זה, אני פשוט כל כך מאושרת, אנחנו באיזה בועה כזאת של עצמנו קצת, אבל אם אנחנו יכולים להתפרע, אפשר לדבר גם קצת על חופשה, אז ברוכים הבאים לפנסיון רוזנבוים, חברים, פנסיון רוזנבוים. בבקשה, שימו לב מה פנסיון רוזנבוים שהיה כאן בהתחלה בבית אחת קומתי הקטן, מה יש לו, בסדר? מה יש לו להציע, אוקיי? מה יש לו להציע? אז אם עוד לא הבנתם, קודם כל זה נווה קיץ אידיאלי להחלמה ונופש בהרי יהודה. זה לא בירושלים, אוקיי? אנחנו לא בירושלים, אנחנו בהרי יהודה. חורשת אורנים, מיד אני אדבר על האורנים. מרפסות נהדרות, זה לא היה, כן? זה תוספת כמובן. מים בכל חדר. אגב, זה לא אומר מים זורמים.
זה לא אומר מים זורמים, זה אומר שמישהו מביא את המים, אוקיי? לא מים זורמים. בתקופה הזו הבריטים משכו לפה ברז מים אחד, צינור שהיו לו כנראה שני ברזים משני הצדדים, זה היה מה שהיה בשכונה. אבל לא נורא, סידורים נוחים, טוב, זה בכלל דבר נהדר. זה כזה עמום בכלליות כזאת. אוכל טעים, כשר ומסורתי, יש קשר עם העיר, אוטובוס מספר 8. אוקיי, אז אתם רוצים לראות את האוטובוס, אני חייבה אתכם רק את האוטובוס. איזה שנה זה יצא המודעה? איזה שנה בדיוק אני לא יודעת, אבל הפנסיון מוקם ב-1925. אני רק רוצה להראות לכם את האוטובוס, את האוטובוס שנתן את הקשר עם העיר. אוקיי, תשימו לב לציורים האלה. תשימו לב לציורים האלה, שאני תכף, אני עוד אספר עליהם, אני אראה לכם הרבה ציורים כאלה, ואחר כך אני אספר לכם מי צייר את הציורים המדהימים האלה מתוך זיכרון, אתה מכיר את זה בטח, נכון? של דודיק, דודיק קטר. כן, את הציורים כן, אבל זה לא, זה לא... בסדר. אבל המספר נשאר דרך אגב. כן, כן, כן. והפך ל-18 דרך אגב. מה? זה רק כמו הסקולבאס. כן, סקולבאס. הנה, מה? אני לא נכנס לרזולוציה הזאת. כן, אוקיי. מספר 8 נשאר. אוקיי. עד שחיסלו אותו. התחנה הסופית שלו כאן בסוף הרחוב, התחנה הסופית השנייה, בדואר המרכזי, מול הדואר המרכזי. מול הדואר, כן, ברור, ברור, ברור. והיה לזה גם תפקיד הדואר, ועוד נדבר תכף על הדואר, ועל הקשר של האוטובוס לדואר. אני אדבר על זה עוד כמה דקות, בסדר? על הקשר. אז זהו, אז בואו נדבר טיפה ככה על המשפחה, ועל הפנסיון, ומה קרה, ועל הגלגול הראשון. אז מי שגר פה זה באמת אהרון ופנינה רוזנבוים, שגם אהרון, כן, אני מדברת על 1924, כלומר, מה שככה סיפרת זה על העולים אחר כך מ-48, אבל הראשונים הם באמת עלייה רביעית פולין בגדול. ובאמת הוא מתחיל כמובן, כמו הרבה אנשים, מתחיל משפחה לא ציונית, הופך לציוני, פותח גימנסיה עברית בברלין, מגיע 1920 לארץ, ללא אמצעים, גם ללא המשפחה. כמה שנים אחר כך, אשתו עולה עם שלושה ילדים. זה היה אגב מאוד מקובל אז בעולם היהודים, הנדידה, כבר מסוף המאה ה-19, הנדידות האלה של יהודים שעברו ממקום למקום, כולל מרוסיה וכולי לאמריקה, או לכל מיני מקומות, או לארץ שהיו מביאים, זה סיפור שאני כל פעם מוצאת את עצמי, חוזרת אליו, קודם עלה ראש המשפחה, הכין את הקרקע, ואז היו מעלים את המשפחות. אז באמת, אדם רוזנבוים מקים, בשנים הראשונות הוא עובד כמנהל חשבונות, כאן במלון פלס, כן, ולדורף אסטוריה של היום, בפנים, מבחוץ זה עדיין מלון פלס, זה היה מלון ערבי שהקימו, אל מול קינג דיוויד, לא חשוב. ואז הוא אומר, טוב, הוא צריך ביקור את המשפחה, צריך להתפרנס ממשהו, ממה נתפרנס, יש חצר גדולה, חקלאות אני לא יודע. אני אעשה כאן בית חרושת. בית חרושת, אמרנו, משחות נעליים, משחות נעליים וסבונים. איך הקשר, אל תשאלו אותי, לא מבינה, אני מקווה שלסבון לא יערך של משחות נעליים, אני לא יודעת מה, איך הוא עשה את זה, אבל זה מה שהוא עשה. וזהו. עכשיו, באמת, מהר מאוד הוא מבין שזה ממש לא מעניין, ומתחיל באיזשהו אירוח אקראי כזה או אחר, ומתחיל לבשל קצת, אשתו מתחילה קצת לבשל, ופתאום רואים שהעסק הזה רעיון לא רע, ומקימים פה באמת את את הפנסיון. מאוחר יותר יקימו גם את הקומה השנייה. עכשיו, הוא היה, אהרון היה, בשלב הראשון, יושב ראש השכונה, הוא היה יושב ראש השכונה, וכמו רבים אחרים, בתקופת המנדט, החבר'ה האלה גם מחביאים פה, יש להם סליקים, מחביאים נשק בבתים, אנחנו נשמע את הסיפור הזה בעוד בתים, הם מחביאים נשק, שוב הם מקווים שהבריטים לא חושדים בשכונה הקטנה החקלאית השקטה הזאת. זה היה נכון עד רמה מסוימת, ועוד נספר עוד סיפורים. בתשח כאן כבר הייתה המפקדה של ההגנה, כלומר זה כבר ב-48. עכשיו, זה בגדול
הסיפור של הגלגול הראשון. אבל אני רוצה לספר אנקדוטה, לפני שאגיד משהו על מקור חיים, על ישיבת מקור חיים, אנקדוטה שהתרחשה כאן, שקשורה לדבר, תנסו אתם לזהות מה זה הדבר הזה. מה אתם רואים פה? נראה אם תצליחו. יצהר? כן, יצהר, כן. מה זה אבל? כתוב יצהר, מה זה? סילו כזה? סילו. שמן. עוד לא עליתם. עוד לא עליתם? עוד לא עליתם? נכון שזה מפרסם בתחרושת של שמן. סבון. בשמן זה גם לא סבון. חברים, זה דאון. יפה, שפו. דאון. חברים, זה תמונה מצוקמקת, אבל היחידה שקיימת. פשוט אין יותר תמונות של הדבר הזה. יש סרטוטים שלו, אבל אין תמונה שלו. דאון. חברים, התחלת האווירייה. האווירייה. הראשונה. אם בעזרת השם נזכה בטוח, איפה עמית? הסיור לסרונה, כן? שנדבר שם על התחלת חיל האוויר. אבל כאשר ז'בוטינסקי חלם על חיל אוויר ישראלי, בכלל, על מדינה, הוא גם לא חשב על המילה חיל אוויר, על אוויריה. היה לו חזון של אוויריה. אוויריה. חברים, תכף תשמע, פה בנו אותה. כן, בחדר האוכל של פנסיון רוזנבוים. אז בואו תשמעו רגע את הסיפור, כי באמת, בעיניי, תקשיבו, בעיניי זה סיפור, כשמדברים על ראשוניות של דברים, זה פשוט מדהים, כן? מדהים איך דברים התחילו, ואנחנו מדברים על דברים שלפני... מה נגיד לכם? אנחנו מדברים על סביב 1934, לפני כמה שנים זה? 90 שנה. אתם מבינים? 90 שנה. תחשבו על מה שקורה היום עם החיל האוויר הישראלי, שיהיו בריאים כולם, חזרו בשלום. החיל האוויר הישראלי, ואיפה היינו לפני 90 שנה? על הנס הציוני הזה. אז אני אספר עליו... לא, לא, עוד לא התחיל. קודם כל, שיהיה דאון עברי. לא, לא, אז רואה, אני אספר כמה שיותר בקצרה את הסיפור. הסיפור הוא כזה. 1934 עולה לארץ בחור צעיר בשם אליעזר יצרן, שם מעניין, יצרן. צעיר, טמפרמנטי, מלא מרץ, שהוא חניך ביתר, שותה בצמה את... כל מילה של ז'בוטינסקי. עכשיו, ז'בוטינסקי הגה להקים חיל יהודי עברי לוחם, וחלק מהחיל העברי הלוחם יהיה אווירייה, כלומר חזון של תעופה עברית. והבן אדם מדבר על זה הרבה. עכשיו, הבחור הזה, אליעזר יצרן, זה בחור שהיה בחוג טניסאות, בחוג טניסאות, והיה, אתה לא חייב לזה, זה, מה? מפריע לך? כן, זה מפריע לה, אני רואה. אז בסדר, אני מסתכל, יש לי כאן אור מהחלון מצוין. והוא עולה לארץ והוא מאוד מאוד רוצה להגשים את הדבר הזה. עכשיו, הוא חבר לעוד בחור, שהבן של ז'בוטינסקי, עד היום אני לא, אתם יודעים, פלג, אר או אר? ארי. לא, בעין, בעין, בעין. קראו לו ארי, מישהו בטוח בשם ארי, כך קראו לו? לא, אני יודעת, את האותיות אני יודעת, רק איך אומרים את זה, לא מצאתי בשביל מקום. ארי. בן של יהודה. ארי. איך את אומר? ארי? ארי. ארי, אוקיי. בכל אופן, הוא חובר אליו, והחבר'ה האלה עושים מאמצים מאוד גדולים, כי צריכים ככה. הם צריכים גם לתכנן, הם אומרים, צריכים להקים כלי טייס ראשון. איזה כלי טייס ראשון? הם חושבים על דאון. זה הדבר הכי פרוע שהם מעלים בדעתם. ובאמת, ארי פונה לאבא שלו, ואומר לו, תקשיב, אתה דיברת על זה, אני...
ועוד חבר, ועוד מהנדס שהגיע באותו זמן לארץ, והיה קצת בקי יותר בדברים האלה, אנחנו רוצים לעשות, תביא כסף. תביא כסף, ונותנים כסף, אבל לא מספיק. הסיפור מספר שכל פעם שהיה חסר לארי כסף, אז הוא היה פונה לאימא שלו, שתלחץ על אבא שלו, ז'בוטינסקי, כן? תלחץ על אבא שלו, ולפעמים היא הייתה שולחת לו כסף בלי ידיעת האבא. כלומר, בתור אימא יהודיה שהיא רוצה שהבן שלה יוכל להגשים חלומות. בכל אופן, הם התחילו, חיפשו מקום להקים את הדבר הזה, וזה תהליך מאוד ארוך, גם תכננו וכולי, לקח הרבה זמן. הם מצאו איזה נגריה בטבריה. נגריה בטבריה. עבדו שם, והבחור אמר להם, אני מוכן לתרום לכם עצים גם לדאון הזה. עבדו שם עד שנמאס לו, לא הלך, לא עבד טוב. חיפשו עוד מקום, ואז מצאו את פנסיון רוזנבוים. וכאן, תודה, זה כל הסודות שלי. אני אשמור על העצמי. כן. וכאן, בחדר האוכל של הפנסיון, אנחנו מדברים עכשיו כבר על סביב 1936-37. למה חדר האוכל של הפנסיון? אמרנו, הם הקימו פנסיון מאוד יפה. אבל מה קורה ב-36-39? הפנסיון לא מתפקד, זה המאורעות. ואז החבר'ה האלה מוכנים, משפחת רוזנבוים, לתת להם באמת את המקום הזה. זה גם אומר משהו על האווירה הביתריסטית שהייתה כאן בשכונה. וזה דבר מאוד מאוד מעניין. הרבה מאוד מהאנשים שאנחנו נדבר עליהם, מדברים כבר, ועוד מעט נזכיר, משפחת דרזנר עם עולי הגרדום, הידוע שגם הילד הזה גדל כאן, ועם עולי הגרדום, הם הרבה מאוד ביתריסטים, אבל גם במלחמת השחרור, הם גם בהגנה. כלומר, אנחנו מכירים לא מעט כאלה חבר'ה שהיו גם וגם. בכל אופן, זהו. אבל מה קורה אחרי המאורעות, שימו לב, קורה מה שיקרה גם לנו, ואנחנו, איך אמר לי היום מישהו בשוק, אמרתי לו, תדע, אני הולכת להוציא סיור עוד מעט, ואני מדריכה ונורא מתרגשת, כי סתם הכנשתי עם מישהו בשוק, עם איזה בסטה של פירות יבשים, לא יודעת, הכננו, נהיה לנו איזה שיחת נפש, הוא אמר, כן, זה כמו איזה ניצן קטן שמתחיל של נורמליות, הוא אומר לי, איזה ביטוי יפה. אבל גם כאן היה אותו דבר, כי מה קרה? אנשים איכשהו צלחו את תקופת המאורעות, התחילו להתאושש, אז גם החיים מתחילים לחזור. אז הם צריכים את הפנסיון. אז מה נעשה עם הדאון שהוא באמצע? אתם מבינים, זה כמה שנים הסיפור הזה של הדאון המצחיק הזה. מה נעשה עם זה? לחפש מקום חדש. לאיפה הם הלכו? למגרשי התערוכה, יריד המזרח. זוכרים? היה יריד המזרח בשנות ה-30, יריד המזרח, ובנו את כל מה שבנו שם וכו', והיו עולמות ריקים, יצרו קשרים, העבירו את הדבר הזה לשם. אני לא אעלה אתכם בכל ההרפתקאות, אבל גם משם בשלב מסוים גירשו אותם, כסף נגמר, ואז חשבו ועלה רעיון נהדר. בואו נשתמש ברעיון הדאון לפרסום, פרסום אווירי. הם יצרו קשר עם שמן, עם חברת שמן של השמן. ואמרו, אתם יודעים מה? על הדאון נכתוב את הפרסום שלכם. והוא יטוס בשמי ארצנו, ויהיה לנו פרסום ככה אווירי. וואו, איזה רעיון. גם דאון עברי, גם פרסום אווירי, ולכן היצר. כלומר, עם הדבר הזה הם יוצאים, הם מתקדמים, אבל גם נתקע, חבל על הזמן, זה לא הולך. בסוף זה יגיע לנערה עם הדאון. הם כל כך התייאשו כבר. ועשו סיכום שם בנהריים, אמרו, אתם יודעים מה חבר'ה, בואו נעשה ככה. קחו את הדאון, הוא כבר מוכן. תעשו כאן איזה קלופ של תעופה, תתאמנו עליו, תטיסו אותו, תהנו, העיקר שהוא יעלה לאוויר. וכך היה. אז בסופו של דבר, הוא גומר את חייו עם הכותרת היפה של יצהר ונהריים,
ובא לציון גואל. בכל אופן, הסיפור הזה, באמת סיפור שסיפרתי לכם אותו ארוך, אבל הוא עוד יותר ארוך, סיפורו של הדאון, שלקח כמה שנים, אבל זה קצת משהו שאני חושבת נוגע באווירה של הימים האלה ובאידיאלים של האנשים האלה. ובאמת הגלגול הבא יהיה ישיבת מקור חיים. ישיבת מקור חיים בשנות ה-80, הקים הרב הדין שטיינזלץ כאן את ישיבת מקור חיים הראשונה. יקרא לה פשוט ישיבת מקור חיים, אבל תזכרו, יהיו לנו שתי ישיבות מקור חיים, אוקיי? זו ישיבת מקור חיים שאחר כך תתפרסם, תעבור לגוש עציון, הילדים שלנו ילמדו שם, ועכשיו הם יחנכו את משכנם החדש. זה ישיבת מקור חיים, ואחר כך היה כאן בית ספר דמוקרטי. כאן במבנה הזה, וגם מאוד מאוד מעניין, וגם עכשיו, אחר כך הפך למשרד אדריכלים, עכשיו יש פה עוד את משהו פחות מעניין. אבל שוב, אתם עוברים כאן בבית, ואתם רואים, בוינה, אם הקירות היו יכולים לספר לנו מה הם עברו, לפחות הקירות המקוריים, וואלה, היה מעניין. אנחנו חוצים עכשיו את הכביש לבית, שמאוד מאוד חשוב, כן? בטח. זה בעצם עכשיו בקורס טייס הראשון. כן. של העצב, שב-38 הם שיחקו אותה כקלב תעופה, ובטקס הענקת הכנפיים נכח הנציב העליון, שבעצם הנציב העליון העניק לאנשי עצל מאחורי הקלעים כנפיים, וכל זה קורה במקביל שיש בית ספר ימי באיטליה, צ'יטיטוונקי, אני לא זוכר בדיוק איך אומרים, ששם בעצם במקביל לחזון, ז'בוטינסקי יזם בית ספר ימי, ואחד הבוגרים שלו זה שלמה הראל, שיהיה פקד חיל הים וזה, והטייס הראשון, אחד הטייסים כהנה, שהיה מהקורס ה-38, הוא היה אחד הטייסים הבכירים ב-48. וזה קורה בנהריים. כן, הטקס הוא בלוב. כן, אבל זה מתחיל... הטקס שמחבלים את הכנפיים. כן. וב-2008 עשו 80 שנה בחיל האוויר, פעם ראשונה, והיו כמה מהם מבוגרי העצם, מבוגרי הקורס שהיו שם. ונדמה לי שאני לא יודע אם אז עידו נחושתן כבר היה מפקד חיל האוויר, אבל אבא שלו, יעקב נחושתן, היה איש עצם מפורסם. וואו, מדהים. תודה רבה, איזה יופי. אז הכל התחיל שם, הכל התחיל בזה. יפה. תודה. אז בואו נעבור את הכביש ונספר על משפחה שהיא מאוד מאוד יצירתיים, וזה מאוד מאוד כיף לגשת לבית כזה. כן, בית אוזל, זו המשפחה שנמצאת כאן היום, אנשים מאוד יצירתיים. פעם הקודמת היה פה דגל אחד, נוספו דגלים. איך לא? טוב, אמרת שזה בית מתוק בגלל של זיסרמן. אשכרה. אז מאחורי ה... כן, קשה קצת לראות בלילה, אבל אתם יכולים לראות שזה עדיין בית של קומה אחת. בית של קומה אחת, קשה לראות את הבית, באמת החזית תופסת לנו את העין. בפעם הקודמת שהייתי פה לבד, פלשתי ל... ניסיתי לדפוק, לא הצלחתי, איכשהו הרמתי שם את המנעול, נכנסתי, עשיתי סיבוב סביב הבית, לא התאפקתי. אבל אנחנו עוד מעט נתרשם מהבית, מעברו השני של פארק המסילה. אני רוצה לספר על משפחת זיסרמן, שהיא משפחה מאוד מאוד מרכזית פה בסיפור, ומחברת אותנו גם, אני חושבת, בצורה... מרתקת ומרגשת גם לימים של היום. אז ראש המשפחה הזה, שלמה זיסרמן, היה חסיד של אוסטרובצה. חסיד אוסטרובצה, אני מציינת את זה כי יש לזה חשיבות בסיפור. הוא היה מאוד עם אידיאולוגיה ציונית, הוא היה המזרחי, הוא היה עמיד, היה לו אגב בית חרושת לשמן, כן, בית חרושת אחר. ב-1920, הבחור כן נמצא שם באוסטרובצה ואיזה המון אדם התנפל עליו וכמעט עשו לו לינץ'. עכשיו למה? מאיזושהי סיבה, אני לא יודע בדיוק איך הוא הלך, שזהו
שהיה לו בכיס, הולך בכיס, כנראה זה יציץ, אני לא יודע מה קרה שם, שאנשים קלטו, היו לו שני דברים. היה לו מפת ארץ ישראל, והיה לו שקל ציוני. עכשיו, מה זה שקל ציוני? שקל ציוני זה בעצם סוג של תעודה על תשלום מס להסתדרות הציונית. אז במקום לתת קבלה, פשוט קבלה עם איזה חותמת כלשהי, הנפיקו כל שנה איזשהו מסמך מעוצב ומיוחד, ויש הרבה מאוד כאלה. זה בעצם על נייר, כן? זה לא במטבע. שהיא בעצם קבלה על תשלום באותה שנה להסתדרות הציונית, אבל הם דברים מאוד מאוד יפים. תעשו בבית, תעשו שקל ציוני בויקיפדיה ותוכלו לראות, או בתמונות תעשו, ותראו כל מיני דגמים מאוד מאוד יפים ומיוחדים של הדבר הזה. בכל אופן, הבן אדם הולך עם זה בכיס, כנראה מאיזושהי סיבה אנשים קלטו, התנפלו עליו, כמעט הרגו אותו, ואיזה קצין פולני שעבר שם בסביבה, הצליח, אולי נעמוד כאן. זה נוח לך? זה נוח לך ככה? אבל מי התנפלו עליו? הגוי? כן, גויים, גויים. ממש התנפלו עליו כיהודי. ובקיצור, הציל אותו, הכניסו אותו לכלא, קודם כל הכניסו אותו לכלא, ואז האשימו אותו בקשרים עם בולשיביקים, 1920, וניסיון להסגיר את פולין לידיהם. זה היה כתב האשמה, מאוד מעניין. בדם הולך עם שקל ציוני וזה האשמה. בקיצור, כשהוא היה במאסר, אז הוא נדר שאם הוא יזכה לצאת בשלום מהסיפור הזה, הוא יעלה לארץ. זה היה הנדר שלו. עכשיו, מאחר והוא היה מעורב עם סוחרים וכו', אז בעזרת המעורבות של סוחרים חברים, גם גויים, עשו עוד בדיקה נוספת והבינו שהכל קשקוש, ולא בולשיביקים, אלא בולשיט, מה שנקרא, הכל שטויות, לך הביתה. עכשיו, הוא הולך לאדמור ואומר לו, תשמע, אני כך וכך, אני נדרתי נדר. אז הוא אומר לו, תשמע, אתם כמשפחה, וזה סיפור בתוך סיפור, אתם איבדתם שני ילדים. בוא תחכה שיוולד לך פה ילד נוסף, וגם כאן מקום יותר מוגן, יותר בטוח, כלומר, שיוולד לך ילד, ואז תעלה וברך אותו וכו', ובאמת נולד לו בן. והבן הזה, אברהם, אותו אברהם זיסרמן, שנדבר עליו, אחד מהגיבורים של השכונה. עכשיו, המעניין היה שגם הילד הזה היה מאוד חלוש, לפחות בשנים הראשונות, אחר כך כבר לא, חלה בדיפטריה, לימים שמחלות מאוד מאוד מסוכנות, הורים מאוד מאוד חרדים, משקיעים המון המון בלרפא את הילד הזה, הכל שמה, ובזמן שהיו עסוקים בטיפול בילד, אז נתנו לאחד מקרובי המשפחה לנהל את העניינים הכספיים שלהם, וניהלו את העניינים הכספיים, השקיעו במשהו, השקעה ירדה לטמיון, והם גם נשארו גם בלי כסף. עכשיו, אז הם מאבדים את הזכות לעלות לארץ כבעלי הון. כי אנחנו יודעים שעלייה רביעית, חלק מהעניין היה שמבחינת הסרטיפיקטים, היית צריך להוכיח שיש לך הון מסוים, כדי שלא תהיה לנטל על ארץ ישראל המנדטורית באותם ימים. הם נאבקו, 1924, הם מצליחים לעלות ועולים למקור חיים. ממש השנה של הקמת השכונה, הם המשפחות הראשונות של השכונה, ולכן גם הבית שלהם מופיע בכל הציורים, ואותו בית גם נמוך, גג רפים וכו'. עכשיו, הם מקימים, מה הם עושים? הם הולכים על כיוון אחר, לא על חקלאות, הולכים על משהו שהולכים יותר מתאים להם, הם הולכים על רפת. והם קודם כל מקימים את הרפת, עוד אין להם את הבית, הם מקימים איזשהו מבנה קטן לכל החציר וכולי, מבנה בלוקים ממש ברמה מאוד מאוד נמוכה, סמוך לפרות, ישנים שממש על חציר, משתמשים בארגזי תפוזים, ממש סיפורים מהסוג הזה, והם מתחילים להתפרנס מלהעביר בחר ובונים, יש פה תהליך בנייה בשנים האלה, אז הם משתמשים בחמורים ומעבירים איתם חומרי בניין. הובלות, כן, בדיוק. ושוב, זו משפחה שהייתה מאוד עמידה, היה להם, אבל
אין ברירה, הם כאן במסירות נפש, ולאט לאט נולדו להם עוד שני ילדים. נולדה להם בת, שהבת שלה היא גאולה, איך לא? ואחר כך נולד להם, אחרי מורות תרפת, ונדבר על מורות תרפת, נולד להם זאב. אני רק רוצה לראות לכם פה את התמונה של המשפחה. זה כבר בשלב שכבר הצליחו להקים את הבית. הנה נראה לכיוון הזה קודם כל, אם אתם, אוקיי, אתם מהירים, אתם רואים? הנה, הנה המשפחה, אתם יכולים לראות את אברהם. אברהם, הקטן הוא זאב, גאולה, אברהם הוא הגדול, אוקיי? הם כבר צברים, השלישייה הזאת. בסדר? אוקיי? בסדר, בואו נראה כאן לכולם. הנה המשפחה. חשוב לי לראות שלאנשים האלה יש פנים, יש שמות, יש זהות. אוקיי? זו המשפחה. אוקיי? בסדר? זה הבית שלהם. יפה. זה המשפחה. אוקיי? אבא, אמא, שלושה ילדים. זה הבית. הם ממש על רקע... כן, כן, כן. כן, ממש רקע של הבית שלהם. אוקיי. אז כדי להמשיך את הסיפור שלהם, מה שאנחנו נעשה עכשיו, נלך ככה בזריזות לחזרה לגינה הזאת הקטנה שהיינו, דרכה, פשוט המעבר שהיה כאן, הם סגרו אותו, אחרת היינו עוברים מכאן לפארק המסילה, רק סגרו אותו בגדרות, אי אפשר לעבור. אז כדי לרדת, אנחנו צריכים לחזור זריז לגינה שהיינו, נרד ונתרכז מאחורי החצר שלהם. בסדר? אחר כך גם מסילת הרכבת, אז לכאורה זה הגבול של מקור חיים, אבל מקור חיים בעצם יש לה גם כמה בתים בצד השני. כדאי, זה מאוד מעניין. כמה בתים בצד השני, בודדים, עם סיפורים מעניינים, מאחר והם מאוד מאוד מוסתרים ומוקפים בגינות שקשה לראות דרכם, אז אנחנו לא נוכל לראות את זה בעצם. דקה, אני מסתכלת רק שאני לא התבלבלתי עם זיסרמן, דקה דקונת. לא, זיסרמן זה כאן צריך להיות תכף. הנה, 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 הגענו לגדר, זה בסדר. חפצי, טוב שאת ערנית. זה חדש. לא ראיתי. איזה יופי. איזה יופי. זה, כן, זה אני יודעת. השלט הזה חדש, חברים. בטוח. השלט הזה חדש ממש. איזה יופי, איזה יופי. ממש ממש משמח אותי. אבל אני רוצה שנראה... כן. אנחנו בגב של זיסרמן, בית משפחת זיסרמן. כן, מיד אנחנו נראה, אנחנו נזוז, אני רוצה להראות לכם את העמדה. אני מיד מראה לכם את העמדה, אבל הנה הבית. וואו, איזה פרוז'קטור, חברים. אין, אמיתים זה משהו. הנה הבית, אוקיי? יש שם אנשים גרים, אנשים גרים, אני אומר לכם, אני פרצתי. לא, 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 ממש לא. לא, לא, אנשים גרים, ויש פה גם דירת משנה של מישהי. אני כבר... כן, עכשיו, למרות שהחצר מאוד מעציבה, תראו את הגדר המקורית של הבית, אוקיי? הגדר המקורית של הבית, ובואו נתקדם כמה מטרים ונראה את עמדת השמירה. עמדת השמירה, הנה, אנחנו פה, הנה, שימו לב, קצה המגרש, אתם רואים שמעל על הגדר יש לנו איזושהי התרוממות? מה? זה עמדת שמירה. כן, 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 לחלוטין, לחלוטין. זה קצת מדבר במשך השמירה. כן, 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 זה המקורי. כן, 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 זה מקורי לגמרי. זה היה מעל הרצף. כן, כן. זהו, אז כן. אז הנה, אוקיי, בסדר? וואו, תקשיב, זה ממש עצוב, כי בדרך כלל שעומדים פה, תמיד אנחנו מפריעים להולכי רגל, אופניים, גם בערב. כן, כיכר העיר ריקה. כן, אוקיי, אז בואו נראה שבאמת אין כאן... בואו...
דקה אחת, שנייה. כן, עמדת שמירה, אני רק רוצה לספר על משפחת זיסרמן. אוקיי. אז בקיץ 29, כאן חברנו הזכיר את זה, ואני רוצה טיפה להרחיב. יופי, נהדר. עוד עולה שם כתוב. בקיץ 29, יש עוד כמה אנשים שרוצים לנשום אוויר קצת. שלמה זיסרמן, שלמה זיסרמן מוזר, זה אותו פטי כל הזמן, חכו, חכו, נשים אותו פה, זהו, לא צריך אותו. בקיץ 29, שלמה זיסרמן, ראש המשפחה, מוזר באמצעות אחד מידידיו הערבים על הפרעות המתקרבות, אוקיי? מה שיכונה לימים, תרפת. אני יכולה להגיד לכם משהו עם גילוי לב, לפני שאני זה. כשהתחילה, שמענו את כל הזוועות שקורות, וגם את המלחמה, וגם את הגבורה, ואת הכל, פתאום היה לי הרגשה שכל מה שהייתי הדרכתי עד עכשיו לא רלוונטי. באמת. לא, שנייה, עמית, זה אחר כך, זה תהליך. אני משתפת אתכם, כי כשאני מדברת על תרפת, עם הזוועות, התמונות האלה, יש לי עוד תמיד, הייתי, גם הדרכתי בחברון, עם התמונות, מה עשו להם שם, שהיינו עכשיו בסיור הקודם בניסן בק וזה. אז פתאום היה לי הרגשה שאני צריכה להחליף מקצוע, כי זה לא רלוונטי. העוצמות של מה שקורה עכשיו, הזוועות והגבורה והכל הזה, הם, זה כאילו מאפיל, מאפיל. ודווקא הקריאה הזאת שלך, עמית, לפה, פתאום אותי שם במקום יותר נכון בנפש. פתאום אמרתי, רגע, חבר'ה, תכף לנו, הרבה דברים חוזרים על עצמם, עם ישראל חי, פתאום התחלתי לנשום ולהגיד, לא, אנחנו פשוט מייצרים עכשיו היסטוריה, עוד פרק בסיפור גאולת ישראל, לא יודעת, אנחנו פשוט בתוך ההתהוות היסטורית מאוד מאוד דרמטית. אז תרגעי, את יכולה לבוא לספר על תרפ"ט, זה בסדר. אני משתפת אתכם כי אני בכל זאת, גם אני באיזשהו תהליך של התחברות לזה, וגם אני רוצה לשתף אתכם, מרגישה פה נוח. תודה. איזה כיף. אז זהו. אז באמת, ביום שישי, אותו יום שישי אחר הצהריים, י"ז אב, מתחילה המתקפה הערבית על השכונה. מאיפה? כמובן, מבית צפאפא. זה בעצם האזור ההוא, בגדול. בסדר? האזור ההוא. ועכשיו, מאחר ואנשי מקור חיים באמת התארגנו, התארגנו והתארגנו בזמן, כי גם הם ידעו על מה ש... זה לא היה בהפתעה גמורה, כי היה להם איזושהי התראה מקומית. הצליחו לבלום את המתקפה, ובאמת, אנשי מקור חיים לא נפגעו. לא נפגעו. כלומר, רכוש נפגע קצת, אבל אנשים עצמם לא נפגעו. מי כן נפגע? מי כן נפגע? נפגע הבן של המוכתר הערבי. הוא נפגע. ולמחרת הייתה עוד איזה התקפה וכו', אבל באמת אנשי מקור חיים סדרו את הדבר הזה. עכשיו, בהמשך המאורעות, כל הבלגן שקרה, אז הבריטים ממליצים לאנשי מקור חיים להתפנות. אין חדש תחת השמש. להתפנות, ובאמת מגיעים אנשים לא למלונות, הם כל כך מלונות, אלא מגיעים לשכונות, ואנשים קולטים אותם. אז קולטים, נגיד לי זיכרון משה, זיכרון מוישה, כן, מה שאנחנו מכירים, הגיעו אנשים. משפחת זיסרמן עצמה הגיעה לבוחרים, לשכונת הבוחרים. שוב, נסעו לירושלים, אוקיי? לעיר. ובאמת, מגיעים שוטרים בריטים לבוחרים, ומאשימים חמישה תושבים, לבוחרים אני מתכוונת בעניין הזה של שלמה זיסרמן, אבל עוד תושבים נוספים שהיו בזכרון משה ובמקומות אחרים,
מאשימים אותם במותו של אחד הערבים. עכשיו תקשיבו, זה לא צחוק, זה הבן של המוכתר הערבי. והם לא בסדר. עכשיו, ההנהלה הציונית ממנית עורך דין שיעזור להם. ומי העורך דין? עורך דין ברנרד ג'וזף. אתם יודעים, מכירים אותו? אתם מכירים אותו מצוין. דוב יוסף. כן, דוב יוסף. מי שנכיר אותו אחר כך, בשם העברי שלו, דוב יוסף. והוא באמת נלחם להגנתם, ומול הבריטים, המשפט הוא משפט בריטי, ובאמת הם זוכו. הם זוכו. עכשיו, יפה, הם חוזרים. וקורה דבר מאוד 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 מעניין. קיץ 1930, זה לוקח שנה, מנהיגי השכונה מכאן, של מקור חיים, ומנהיגי בית צפפה, עורכים סולחה. עושים ברית שלום, ברית שלום, וחותמים על מסמך. עכשיו, בואו, אני רוצה להקריא לכם כמה משפטים מהמסמך. הנה, יש לי פה את המסמך. ברית השלום בין מקור חיים ובית צפפה. ביום, זה, כן, נערך הסכם זה, בין זקני הכפר בית צפפה בירושלים, השייך למחוז ירושלים, ובין ראשי השכונה היהודית מקור חיים בירושלים. עכשיו, שימו לב. היות, ומזה שנים רבות, השלום והשלווה שררו בין שני הגזעים היהודי והערבי. ושום צד לא פגע בחברו. והיות וביום שישי שחל ב-23 אבגוסט 29 היה התקפה על שכונת מקור חיים מצד חלק של ערבים מוסתים. אוקיי? והיות ושני הצדים הגיעו לידי רצון לסדר הסכם של שלום ביניהם, וזה לתועלתם המשותפת, כדי שיוכלו לחיות בשלום ובשלווה לעולם ועד. מאוד לעולם, וכמה שנים אחר כך מראות, כן? והם מצהירים שהשלום נחשב לקיים בהסכם הזה, לכן נחתם הסכם וכו' וכו'. הם וזרם אחרים, ושום איש לא ישמור שום טינה ונתירה, וימשיכו לחיות ביחסים של שלום וטוב. חברים, גר זאב עם כבש, הללויה. ולעת ההסכם וזה וחתימות, והנה יש לנו את כל החתימות, מוכתרי וזקני הכפר בית צפפה, אברהם כליל מוכתר ראשון, חאג' אוסמן כליל מוכתר שני, חאג' איברי מוחמד צברי זקן, טטטטטטם, ועד שכונת מקור חיים, אליעזר מר חיים, הוא אגב היה גם הנהג, חיים מרגולין וכו', רוזנבוים, אוקיי? וכו'. אז הנה ההסכם, ואפילו זה הונצח בתמונה, החתימה, שימו לב, ואתה אומר שהחתימה הייתה כאן? זה אני לא ידעתי איפה היא הייתה. בבית צפפה או שם? לא, לא יודע איפה הייתה החתימה. אני לא יודעת. אוקיי, אז הנה התמונה. אבל אם יש משהו צריך להמחיש אותו, אם אתם רואים שם למטה בצד ימין שני אורות של תאורת רחוב. צריך. כן. שמאלה מהפנס השמאלי, כן. זה הבית הערבי הראשון. כן. נמצא באזור הזה. נכון, הכי קרוב. זה הכי קרוב. הכי קרוב. תראו את המרחק בין נכון. הפנס האונניח, כן. ולבית של זוסמן. נכון. כאשר זה לא הבית היחידי, כי אנחנו עוד מעט נגיע לעוד שני נכון, בתים נכון. שנמצאים כאן. נכון. מה שאומר שהמרחק בין הבית הערבי הראשון כאן, ואפילו יכול להיות שגם בבית הזה כאן גרו ערבים בזמנו. יש כאן בית מעבר למסילה. כן, זה כבר שני, זה אני לא יודעת. שני בתי, יש חלק מהבתים של הערבים שמהצד השני של המסילה. נכון, גם יש שם בתים, אבל יש שם גם בתים יהודים. כן, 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 כן. זה היה מרובם. כן. וכאן יש גם כן בית שהוא, אני לא בטוח אם הוא לא היה ערבי במקור. כן. אבל הוא בבנייה שהייתי קורא לה בנייה קצת יותר מודרנית. כן. והוא בין שלוש קומות, במקור. אם הוא במקור שלוש קומות, זה כנראה ערבי. לא בהכרח, הבית שלי זה שתיים וחצי קומות. כן. והבית של ה... כן. שראינו שירד שם שזה צורה של בנייה בריטית. כן, בריטית, נכון. זה גם כן שלוש קומות. נכון. כן, יש קצת. אז היו כאן בתים. יפה, המאוחרים יותר, כן. הבתים,
הבית הראשון ערבי בוודאות שעדיין עד היום גרים בו דרך אגב ערבים בשכונה. כן. מישהו שאל אותי אם יש ערבים מאוד. בשכונה, אז כאן יש. כן, אבל לא בתוך הרחב הראשי. והבית אחריו הוא גם כן בית ערבי. כן. הנה, אוקיי, יופי, תודה. אז זה, אוקיי, אז זה הסיפור הזה. מה? לא, זה מה שמכירים, זה מה שמכירים. עכשיו, המשפחה, עכשיו ככה, המשפחה חוזרת לשכונה, אוקיי? אני חוזרת רגע למה שקורה אחר כך. קודם כל, כדאי לדעת שהרפת שלהם הייתה רפת מאוד גדולה ומאוד משמעותית. הם שיווקו חלב לכל ירושלים, והדבר המעניין שהדוקים, אני בכוונה משתמשת במושג הדוקים, אותם אנשים הדוקים בירושלים שממש הקפידו על חלב, מאוד מאוד אהבו את החלב שלהם, כלומר מבחינת כשרות וכו', ולכן באמת זה היה עסק מאוד מאוד טוב. הם חוזרים לשכונה ובאמת העסק מאוד מאוד מתבסס, כלומר אני מדברת כרגע כמובן אחרי תרפת. היו שם משהו כמו 20 פרות, שני פרי ארבעה, היה גם אגב מפעל קטן לגבינות ולשמנת, הכל כאן מעבר לגדר הזאת, הם באמת ניצלו את השטח מספו, וגם עצי פרי, כלומר, היה להם כאן בהחלט חקלאות יפה. עכשיו, במאורעות 36-39, לילה-לילה, יש יריות. אני רוצה להראות לכם תמונה של החבר'ה ששומרים פה על המסילה. אברהם זיסרמן. אברהם זיסרמן הוא השני זה, אני אראה לכם. חבר'ה שומרים על המסילה, ממש במקום שאנחנו נמצאים כעת. בסדר? חייבים, כי זה באמת עורק החיים. ממש עורק החיים של ירושלים, עכשיו תחשבו. זה לא שמי הקבועה, זה במאורעות פשוט. זה במאורעות עצמם, כן. אוקיי? החבר'ה כאן מתגייסים, שומרים. הם בעצם עבדו כאן, איפה שאנחנו עומדים כאילו, בצד הזה. כן, בגדול כן. למרות שגם פה היו יהודים. בגדול כן. אתם יכולים לראות לפי הבתים. כן. שזה בתים של השכונה. כן. זאת אומרת שמאחוריהם הם... הבתים של השכונה. נכון. הפנים שלהם זה לשם. הפנים שלהם לשם. גם שם היו יהודים, לכן אני אומר. מעט מאוד היו פה, בעיקר הערבים היו כאן. וכמו שהוא אמר, זה כבר השוליים, המורדות של בית צפאפא. ממש צמוד. כלומר, הסיפור הזה זה לא מרחקים. כן, כן. והם שומרים על הדבר הזה. אגב, אפרופו פארק המסילה, מה שאתם רואים כרגע, נראה לכם עץ, זה לא עץ, זה בטון. דמוי עץ, כדאי לדעת. בטון? כן. אוקיי. עוד דבר שאני רוצה לומר. עוד בחור שבעצם קשור למשפחת זיסרמן, והוא הקורבן הראשון של המשפחה עצמה, קשור בן בית, אבל הוא לא קרבת דם, בחור בשם צבי אברמן. צבי אברמן, בחור שגדל במשפחה מתבוללת בגרמניה, אנחנו מדברים על גרמניה של שנות ה-30, האריסטוקרטית וכו', הבחור הופך למאוד מאוד ציוני, עולה לארץ 1935, והוא מחפש עבודה, מגלה את מקור החיים, מגלה את משפחת זיסרמן, מגלה את הרפת 1935 שמתפתחת ומשווקים כל הזמן לירושלים, והופך להיות מחלק החלב שלהם. הופך למחלק החלב שלהם, ובעצם הם ממש בן בית. עכשיו, אוקטובר, 23 לאוקטובר, 38, לפני כמה שנים זה, תעשו חשבון. בוא נעשה חשבון, אוקטובר, אנחנו, כן? 85 שנה, ממש לפני 85 שנה. הבחור עובר בבקה לצורך כמעבר כדי להעביר את החלב, מותקף בגרזן, נפצע קשה ואחרי חודש הוא נפטר. והוא למעשה, הוא קבור בהר הזיתים, והוא למעשה הקורבן הראשון של השכונה.
מבחינתם הוא היה ממש כבן, מאוד מאוד נקשרו אליו. מי מחליף אותו? מי שממשיך את זה זה כמובן אברהם, וזאב הקטן, זוכרים אותו. את זאב הקטן, והם עם כל מיני, אתם יודעים, עם, באופנוע, במכונית. עכשיו, היה להם אפילו מכונית שאחר כך, בתוך כדי החלב של המכונית, אחד מהקדים, הם יחביאו נשק, יקחו נשק, יחזירו נשק, תחת המסווה של, של העבודה הזאת. זהו. ועוד משהו, אני חושבת, ממש מתחשקת לספר על אברהם, לפני שנספר על מותו באירוע גבורה, אני רוצה לספר לכם סיפור. הבחור הוא היה מאוד חסון, כלומר, כמה שהיה חולני בתור ילד קטן, הוא צמח בו מאוד מאוד יפה, היה מאוד מאוד חסון וחזק, ובאמת היה רוח החיה בהגנת השכונה. אגב, במלחמת העולם, במלחמת העולם, הוא רצה ממש להתגייס לצבא, כן, לצבא הבריטי, וההורים ממש התחננו לפניו להישאר בבית, כי הוא אמרו לו, תקשיב, צריך אותך כאן, אנחנו בשכונת ספר, יש לנו משק, צריך להתקיים, צריך להגן על השכונה, אל תלך רחוק, צריכים אותך כאן. עכשיו, זה ככה מזכיר לי חלק מהילדים שלי בדילמה הזאת, כן, יש חלק בלוחמה ממש, ויש מי שנמצא ביישוב שלו, שהוא יישוב, כן, בן, שנמצא במגדלים. נו, הם חייבים לשמור, הם צמודים לכפר מאוד מאוד גדול, חייבים חבר'ה שישמרו במקום. עכשיו, הוא היה מאוד מתוסכל, אבל הוא באמת נשאר. עכשיו, בשלב מסוים הוא ביקש רישיון לאופנוע, וזה סיפור אני חושבת שמספר עליו, וכדי להיות יותר קל עם העברת החלב לעיר, והוא היה צריך לקבל, הוא היה צריך לעבור טסט, מה שנקרא לעבור טסט, והזמינו אותו בשבת למשטרה בירושלים, כן, למשטרה במגרש הרוסים, לעבור טסט, לראות איך הוא נוהג. עכשיו, הבחור החליט, הוא אמר, אין דבר כזה, מה זאת אומרת שאני אשא בשבת? כי הבריטים החליטו שזה היום של הטסט, עשה איתה מלחמה חבל על הזמן, ועמד בתוקף על דעתו שלא יכול להיות שהשלטון הבריטי מחייב אדם לעבור על חוקי אמונתו ודתו בגלל ביוקרטיה, ואתם חייבים לתת שירות עם התחשבות בזה. ועשה איתה מלחמה, חבל על הזמן, וכמובן בסופו של דבר הוא ניצח. אז אנחנו מדברים על, כן, אנשים, אנשים שומרי תורה ומצוות, מבחינה זו, בהחלט האופי נשאר, וגם אברהם זיסרמן שלנו. אנחנו נתקדם טיפה לכמה אקליפטוסים מאוד מאוד גדולים ויפים, ושם נספר איך הבחור נפל, באיזה קרב גבורה. שימו לב לקרבה, הערוכים ממש מרחק קצר בין ביתו ובין העמדה לבין המקום שהבחור נפל. אברהם. תזהרו, בואו נעלה על זה. יופי, אני שמחה על התנועה. בתיק שימור של השכונה שעברתי עליו, ראיתי דבר שמאוד מאוד הרשים אותי. מסתבר שאנשים, גם בגבולות החצרות וגם ברחוב הראשי, וגם בין הנחלות עצמם, נטו עצים, והרבה מאוד מהעצים האלה שרדו והם קיימים, והם בעצם אפשר באיזושהי סימולציה לעשות דבר מאוד פשוט, למחוק את הבתים כן, על המחשב, להשאיר את העצים, ואתם תקבלו ממש את תוואי השכונה. עצים נשארו, וזה דבר מאוד מאוד מעניין, והעצים האלה הם גם עצים לשימור. אנחנו עומדים מתחת... מה? כן, כן, אני מרגישה את המקום שלי, תודה. אני מסתכלת על השעה. אוקיי. אז ככה. אנחנו מגיעים למלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות. הראשונה. מלחמת העצמאות הראשונה.
כן. אנחנו למעשה במלחמה של יותר מ-100 שנה, חברים. זה לא... כן? חרבנו נחיה. מה? אנחנו פשוט במלחמה אחת. מה זה, מלחמות 100 שנים, כל הדברים האלה, מה, כל הזמן נלחמו? לא, זה היו גלים. גלים, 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 לצערנו. אוקיי, חברים, מלחמת העצמאות, מצור בתוך מצור, מקור חיים היא לא היחידה. תלפיות, רמת רחל, תמיד מדברים על גוש עציון, שהוא היה במצור, אבל גם השכונות ירושלמיות היו במצור, מצור בתוך מצור. ובאמת סדרת התקפות, יש לנו 5 חודשים הראשונים של מלחמת העצמאות, זה מה שנקרא מלחמה לא סדירה, יש לה כל מיני שמות למלחמה הזאת, אבל 5 חודשים הראשונים עד הקמת המדינה, זה מלחמה עם הרבה מאוד מקומיים ומקור חיים, כמו שהבנו מההתחלה, היא ממש יעד מועדף. ומכל כיוון יריות כל לילה והתקפות, מבחינת מספרים, תכף נגיע, רשמתי כמה מספרים היו במלחמת עצמאות על התקפות, רשמתי לי את זה באיזה מקום, תכף אני אגיע לזה, מספר לא הגיוני בכלל של גלי התקפות על השכונה הזאת, כמה עשרות גלי התקפות על השכונה. בכל אופן, ינואר 48, יש גם שני ניסיונות חדירה, הם לא צלחו, החבר'ה היו מאורגנים, ואיכשהו רפת, אחת הרפתות נפגעה מאוד, היו פה עוד רפתות, נפגעה מאוד. אבל בלילה אחר כך, 7 בינואר, וזה דבר מאוד מעניין, כי אחת השאלות הגדולות שנשאל את עצמנו, איך השכונה הזאת שרדה? שאלה מאוד מאוד חשובה, איך השכונה הזאת שרדה בסופו של דבר למות הכל? אחת התשובות, החבר'ה פה יזמו התקפות על בית צפפה. הם פשוט יזמו התקפות על בית צפפה, ואחרי שבשישי לינואר, אז תחשבו, השישי לינואר זה לימים, כן, חורף, קר וכו', הם מותקפים בניסיונות חדירה, לילה אחר כך הם תוקפים את בית צפפה. ועד היום בבית צפפה יש מבנים עם סימני כדורים, וממש שלא, כן, מבנים שנים 48, שזה התקפות שלנו עליהם. כלומר, הנושא הזה של הרתעה היה להם מאוד מאוד, מאוד, מאוד ברור. בכל אופן, באחד הלילות האלה של ינואר, ערביי בית צפפה מגיעים ממש עד למקום הזה של האקליפטוסים, כלומר, ממש לנקודה הזאת. אברהם זיסרמן היה על העמדה שראינו אותה מקודם. בסדר? מעל הרפת שלהם, ראינו אותה מקודם, הוא רץ לעבר התוקפים, הוא רץ לכאן. הוא רץ לכאן עם שקית מלאה ברימונים. והוא זרק לעברם כ10 רימונים. הוא פשוט, זה שקית. מוציא, זורק, מוציא, זורק, מוציא, זורק. הצליח, הבחור בן 26, עוד לא נשוי, מצליח לבלום את ההתקפה, החבר'ה מהחצרות כאן צוקים לו, מה אתה עושה? תחזור, תחזור, זהו, הם איכשהו בלם אותם, תחזור, תחזור, מנסים איכשהו לעצור אותו, אבל הבן אדם לא ויתר ובאמת הדף אותם. עכשיו, עוד במהלך האירוע, הוא חוטף כדור בראש. ועכשיו אני אומרת משפט קשה, אבל הוא קורה, זה חלק ממלחמה. המחשבה היא שזה מה שנקרא מכוחותינו. כלומר, זה היה כדור של דווקא, מה שנקרא דוץ, כן, דוץ. לא בטוח, לא בטוח, תראו, אז לא עשו בדיקות, לא היה את כל הדברים האלה, אבל זה כנראה היה ירי בשוגג של אחד המגנים, שתבינו,
שכדי, הוא חטף בראש, אבל כדי לפנות אותו, האמבולנס הצליח להגיע רק למחרת בבוקר, זה היה בלילה, וזה כמובן היה מאוחר מדי. הוא לא החלים, מפצעיו, ונפטר. הקבורה השתעתה. למה השתעתה? כי היה, אותם ימים עדיין קוברים בהר הזיתים, עדיין, זה ממש האחרונים, לקראת האחרונים שקוברים בהר הזיתים, בגלל ההתקפות בדרך להר הזיתים, אנחנו עוד לפני שיירת הדסה, כן? אבל בגלל ההתקפות בדרך להר הזיתים, הבריטים הגדירו את ימי הקבורה כשני וחמישי בלבד, רק שמצטברות גופות לקבורה. ועם הבחור הזה נקברו עוד 39 חללים ירושלמים. שתבינו את מה קורה פה בירושלים. החברים שלו לא ויתרו, הם עלו באותו לילה עם הבריטים וכו', והחברה קדישה, וקברו את כולם. עכשיו, משפחת זיסרמן מתחילה לפנות, וגם הרבה מאוד אנשים באמת פינו, נשארו כאן בעיקר לוחמים ותגבורות של לוחמים. השכונה הזאת הופכת בעצם למוצב צבאי אחד גדול עם משפחות בודדות שנשארו. אתם מבינים שההורים לא היו בלוויה? בעצם המשפחה לא הייתה בלוויה? הם נאלצים לפנות. הם מפנים גם את המשק. תקשיבו, זה לא פשוט. גם צריכים לפנות את הפרות. תראו כמה, זה פשוט מצמרר. הפרות בסדר, בסדר. אז הם צריכים לפנות אותם, והם יצריכו לפנות אותם אגב לרחובות. אבל איזו אופרציה באמצע המלחמה לדאוג לבעלי החיים. את השבעה הם כמובן עשו בירושלים, וזהו עכשיו. המשפחה לא עולה לקברו 19 שנים. לא עולה לקברו. ואגב, קברו נמצא. מה עשו? איך הנציחו אותו? איפה הוא מונצח? כשתהיו בפעם הבאה בהר הרצל, תגשו לאנדרטה של לוחמי הרובע. באנדרטה של לוחמי הרובע זה לא רק לוחמי הרובע, אנחנו תמיד קוראים לזה לוחמי הרובע, אבל יש שם עוד הנצחה לאנשים שנהרגו בירושלים, ולא היה דרך לעלות לקברם, אז המנהרה הזאת, כן. אז גם אברהם זיסרמן, עכשיו המשפחה לא חזרה יותר למקור חיים, היה להם באמת מדי קשה, כן. אז זה ככה, אברהם זיסרמן זורק אותנו, כן, אם העברתי, דרכתי את הסיור הזה לפני חצי שנה, היה לו מוזיקה אחת, עכשיו יש לו פתאום מוזיקה אחרת, רגשות אחרים, בואו נתקדם. כן. אני אגע, לא, אנחנו פשוט, אני ממש, לא, ממש לא. אני רוצה לספר רגע על דקה, הרב טיקוצ'ינסקי. אתם זוכרים שהראיתי לכם את הספר, מקודם, הספר שככה אהבתי אותו, ספר שמספר, מספר למעשה על הרב טיקוצ'ינסקי. הרב טיקוצ'ינסקי גר פה, זה הבית שלו. הבית עשוי מאבני סיליקט. תנסו להציץ. תראו שהוא... כן. לא. לא, זה לא ירושלמי, אמרתי סיליקט. לא, זה משהו אחר. זה אבן אחרת. אבל זה ציפוי מאוחר. ציפוי מאוחר, שנייה, אני חייבת לשתות משהו שנייה בחוץ. משהו 40%. טיקוצ'ינסקי? הסיפור של הרב... בואו. הסיפור של הרב טיקוצ'ינסקי. סיפור מאוד, מאוד מרגש בעיניי. הוא הוביל אותי לסיפור של השכונה. אני אספר אותו ממש בקצרה ורק ככה בנקודות. שוב, נולד בפולין, כולם, כל הדור הזה, כן, זה פולין. למד בישיבות מיר, בישיבת וולוז'ין.
אחד מחברים שלו לישיבה היה הרב קוק זצ"ל, שנבין. היה חברותה שלו. בוולוז'ין. בוולוז'ין, הוא היה קרוב לנציב, ובאמת הוא היה אדם מאוד מאוד מוערך, וכבר כשהוא היה עוד בפולין, הוא שימש, הוא נחשב ממש לגדול תורה, והיה רב בשתי קהילות, אחת מהן פיאצניט, נגיד את זה נכון, אני אשגיד נכון? לא, פיאטניצה, זהו, צריך להגיד, פיאטניצה. זה חשוב, כי תכף נראה שכשהוא יבוא לארץ, הוא יפגוש מישהו מהקהילה הזאת, וישנה את חייו. בכל אופן, הוא היה כל כך מכובד, שכשהוא היה יוצא מהבית, היו מגיעים שני אנשים ללוות אותו לבית כנסת. כלומר, היה אדם מאוד מאוד מוערך. היה בקשר עם הרב הרצוג, עם הרב סולובייצ'יק, עם החפץ חיים וכו'. בהתחלה הוא היה כמו כולם, מתנגד לציונות, אבל מהר מאוד הוא הפך לציוני גדול. עכשיו, היה לו סיפור אישי מאוד מאוד משמעותי, והספר מספר את הסיפור, הרבה מאוד מהסיפור האישי שלו. הוא התעלמן מאשתו הראשונה. איזה ספר את מדברת? הראיתי מקודם. כן. של האסתר? של האסתר, של האסתר. לא, אני כרגע בספר הזה, מי שרוצה. שמספרת סיפורו. וזה בת משפחה, זה בעצם נינה שמספרת את הסיפור. הוא התעלמן מאשתו הראשונה ונולד לו בן, הוא נשאר עם בן ממנה. אוקיי, הייתה אישה צעירה, מאוד טרגי, ישעיהו. ולימים, הוא לקח את זה מאוד מאוד קשה, את הדבר הזה. לא היה מוכן לשמוע מנישואים שניים. פשוט לא היה מוכן לשמוע מנישואים שניים. והשטחנים מדבקו על, כאילו, איך אתה לא יכול להישאר בלי אישה, לא מתאים, לא ראוי, לא פה, לא שם. הוא ממש לא גידל את הילד, וההורים עזרו, ופה ושם, הוא לא היה מוכן לשמוע. עד שיום אחד הגיע אליו שטחן שיקר אותו, הוא רצה לזרוק אותו מהבית, אומר לו, תקשיב, לפחות תקשיב לי. אני רוצה להציע לך אישה אלמנה שיש לה בן. לא רוצה לשמוע. תקשיב לשם, ואז הוא אומר לו, קוראים לה אסתר אבינשטיין. הבן אדם נפל. מה מתברר? שכשהם היו צעירים, הם היו זוג מאוהב. הוא, הרב טיקוצ'ינסקי, שהוא לא היה הרב טיקוצ'ינסקי, והאסתר הזאת, סיפור, תקשיבו, רומן אמיתי. הם היו מאוהבים ובקשר ארוך שנים, כבני נוער. עכשיו, הוא מאוד מאוד רצה לשאת אותה לאישה, מאוד רצה, והיא אמרה לו, תקשיב, אני צעירה מדי, אני לא בשלה מדי, אני לא פה, אני לא שם. לא עזר לו שום דבר, הרים ידיים והתחתן. עכשיו, הוא התחתן טוב. הוא התחתן טוב. היו להם חיים טובים ומאושרים, עד כדי כך שהוא לא רצה להתחתן עוד פעם. כלומר, הוא בהחלט התחתן טוב, זה לא פוגם חס ושלום. הבחורה אסתר, בשלב מסוים, תפסה את עצמה, איזה טעות עשיתי, וגם התחתנה טוב. ביום של הברית של הבן שלה שנולד, צבי, תכף נגיד את השם, היא התחתנה עם בחור בשם צבי הירש. קראה ללדת. ביום של הברית, הבעל שלה, צבי הירש, עבר ברחוב, וסוס דרס אותו והרג אותו. ביום של הברית. אז הילד, התינוק הזה, נשא את שם אביו, צבי הירש. אז בעצם יש לו כאן אלמנה עם בן, אלמן עם בן, והשדכן, שלא ידע את כל הסיפור, הוא רק הכיר באישיות וכו', הציע להם, והם באמת התחתנו. והוא לקח באמת את צבי הירש הזה ממש כבנו לכל דבר, לכל דבר. וזהו. עכשיו,
היא באמת אסתר ילדה עוד כמה בנים ובנות. אחרי כמה שנים חלתה בשחפת. הוא סעד אותה תקופה מאוד ארוכה, השקיע המון המון ממון, והיא נפטרה. הרומן הזה נגמר בטרגדיה מאוד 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 גדולה. והבחור, תוך כדי זה, הבן אדם הפסיד את רוב כספו על ה... אתם יודעים, זה היה לנסוע לשוויץ, לפנסיונים, היה עניין הזה בשחפת. תזכרו את השחפת, כי אחד הגלגולים הבאים של השכונה יהיה סנטוריומים לשחפת. זה אחד הגלגולים של... מופיע פה? מופיע פה. אפילו לא קראתי את זה. יופי, נהדר. יותר טוב מויקיפדיה, תאמינו לי, זה מול העיניים, לא צריך לחפש בטלפון. עכשיו, זהו, בכל אופן, הבן אדם החליט בכל זאת לשקם את עצמו, ניסה בשלישית. לא כל כך מבוגר, הוא... מתי הוא נפטר? הוא נפטר בתרצב. לא כל כך מבוגר, אבל הוא באמת, זה היה אירועים מאוד דחופים. נפטר, התחתן בשלישית, והוא התחתן טוב. זה אגב אומר משהו, כלומר, סתם. אני קצת מתעסקת בזוגיות. בן אדם שיודע לעשות זה פעם אחת טוב, ידע לעשות זה פעם שנייה גם טוב. וזה אחת הראיות. עכשיו, הוא מחליט לעלות לארץ. לעלות לארץ, הם עולים עם כל המשפחה. ערב לפני שהם עולים, תראו סיפור, ערב לפני שהם עולים, דופקים לו בדלת, דופק לו איזה זוג בדלת, הוא לא מבין מה הקטע, הם כבר על המזוודות והכל הרוז, ואז מגיע זוג ואומר לו, תשמע, יש לנו בן יחיד, הבן כתב לנו שהוא עומד להתחתן, אנחנו רוצים לתת לו כסף לעזור לו עם החתונה, ראשית אני בהדרכה, אני אחזור אליך אחר כך. נכדה. לא ענה. גם יש נכדה חושבת. כן, ראשית היא. מהממת. אז בקיצור, קח את הכסף, אז הוא חושב מה לעשות עם הכסף, הוא אומר, בסדר, אני אביא את זה לבן, לוקח את כתובת והכל. הוא אומר, איך אני אשמור את הכסף? הוא אומר, אני אחביא את זה בבטנת המעיל שלי, יחד עם הכסף שלי. בקיצור, כשהם יורדים מהאונייה, אין מעיל. גנבו לו. עם הכסף שלו ועם הכסף שהוא מחויב. הבן אדם מגיע עם משפחה, אין להם כסף. פשוט אין להם כסף. וזהו עכשיו. אחד הדברים שהם הביאו איתם, במסגרת כל מיני... הכסף זה לא היה הקטע שלו כנראה, כי הוא הפסיד עוד כספים. אבל הוא הביא איתו מכונה לסריגת גרביים, זה יציל אותו, זה יעזור לו. בכל אופן, הבן אדם מגיע לארץ, ואז הוא אומר, רגע, מה אני עושה? אני צריך קודם כל כסף, לשכן את המשפחה, ואיכשהו גם ולהחזיר לה, את הכסף למשפחה. ואז הוא מחפש עבודה, מוצא עבודה כעוזר חלבן. בקיצור, הוא מעלים את זהותו מכולם, ועובד בירושלים, משכן את המשפחה באיזשהו מקום, שהוא מוצא איזשהו פתרון זמני, עובד כעוזר חלבן. מגיע ערב פסח, הוא מקבל חלב כדי לחלק לבתים, ומשהו לא מוצא חן בעיניו, הוא קצת מודאג בעניין כשרות, בגלל, מפחד שיש איזה תערובת חמץ, בהמות, עניינים, לא יודעת בדיוק מה. הוא לא יודע לפסוק לבד, ואז הוא אומר, טוב, אני אלך לרבנות בירושלים, אני אחפש פוסק רציני שיודע לפסוק לי, כי זה גם מציאות ארץ ישראלית, הוא לא מכיר את החלק הזה לגמרי. הוא נכנס, עולה במדרגות, ומולו מגיע יהודי מהקהילה בפולין, שהוא היה הרב שלה. עכשיו, הוא רואה את רבו הגדול, שהיו מלווים אותו לבית כנסת, וכל מוצא פיו היה קודש, הולך עם הקדי חלב, אומר לו, מה קורה כאן? מה? בקיצור, הוא כל כך, כל כך מזדעזע. אומר, חכה, לא יקום בלגע הדבר הזה. אתה בא איתי עכשיו לרבנות, אין דבר כזה. בקיצור, הוא נכנס כחלבן, ויצא עם הזמנה להיות הרב של מקור חיים.
ממש. אמרו לו, תקשיב, הקימו כאן שכונה, הם צריכים רב, אתה בדיוק הבן אדם המתאים. ואז הקטע המעניין, שהוא הולך ממש למחרת בבוקר, הולך למקור חיים, מאוד מאוד מתרגש. עכשיו, מקימים פה בתים, לאו דווקא משפחה בונה לה את הבית, בנו בתים, כלומר, היו בתים, והוא אומר, תקשיבו, אני לא יודע, הוא מגיע לפה כל כך נרגש, תכף אני אראה לכם מה הוא אמר בכניסה לבית הכנסת, בחלוקת בית הכנסת, הוא היה כל כך נרגש, ואמר, אני לא יודע איך אני אשלם וזה, אבל פה אני רוצה לגור, פה אני רוצה לגור. ואנשים כאן כל כך, ועד השכונה כל כך כל כך מתרגש ממנו ומתפעל ממנו, שהוא אומר לו, תקשיב, אתה קודם כל מקבל בית, אחר כך נפתור את העניין של הכסף. גם התרשמו ממנו מאוד, והבן אדם הזה הופך באמת לרב השכונה. עכשיו, הבן אדם, באמת הוא מותג פה, הוא מותג, הוא מעורב בכל דבר, הוא יקים, ידחוף מאוד את הקמת בית הכנסת שמיד נראה. ואגב, הבן שלו, משה, נפצע קשה בישיבת סלובודקה בחברון בתרפת. הוא חי מאוד מאוד צנוע. הבנות היו מכינות גרביים עם המכונה הזאת, והולכות לירושלים למכור את הגרביים. ומה? פוזמקים, כן, נכון. נקודה, דרך אגב, שגם מאוד מאוד היה רגיש אליה, הוא לא היה מוכן שתהיה פה עבודה ערבית. הוא אומר רק עבודה עברית. זה היה נקודה שהוא היה מאוד מאוד רגיש אליה. ואז ב-34 הוא עבר איזה מידע, שוב, מידע לא שוב, מה שנקרא פייק, כן? איזה מידע לקרן קיימת, שחלק מהאנשים פה מעסיקים ערבים בבתים, כולל הרב טיקוצינסקי, זה עוד איזה אנקדוטה. עכשיו, הוא לקח את זה כל כך כל כך קשה, כי הוא כל הזמן נלחם נגד הדבר הזה, והוא כותב ככה, הנני לאמור לכם, זה מכתב, שנזדעזעתי לשמוע מכם שאתם חושדים שאני משתמש בעבודה זרה. איזה ביטוי! איזה ביטוי! מדהים בעיניי. הכי פשוט, נכון? עבודה זרה, ואני מוכן לעמוד לבירור באיזה מקום שהוא, כמובן שבסוף ביקשו ממנו מכילה וכו' וכו'. הוא נפטר באמת ב-36 בפתאומיות. לא קשור, ללוח. לא קשור, לא קשור. הוא נפטר בפתאומיות, היה אבל מאוד גדול על מותו. והיה כאן עוד דבר מאוד מאוד מעניין. הבת שלו עמדה להתחתן, אחת הבנות, כלומר הייתה בגיל חתונה, ואז הוא אמר שהוא רוצה חתן כזה לבת, שהוא יהיה ראוי ויתאים שהוא יהיה רב השכונה במקומו. וכך קרה, חברים. חב קרה, רב לוין, שאחר כך היה רב השכונה במקומו, טיפוס אחר, אבל גם עם גדלות משלו. גם השם הרב לוין, כן, מאוד מעניין. בואו, יש כאן עוד סיפורים, אבל אני רוצה לגשת עכשיו לבית הכנסת. בואו. הייתה לשפוך את הזבל. וואי, אין. תקשיבו, הייתי צריכה לספר כנראה. מה לעשות? זה גם זה ותדבר לזה, זה גם וגם. וואו. סליחה, אז שומעים? כן, עכשיו נספר על הבית ועל תוכלי, ואני כבר אראה את התמונה, ואני לא אתחמק מזה. אני מנדב במרפאה, בעוד יום וחצי, ביום חמישי, אני מנדב. אני התחלתי להתנדב ב-2001. הם לא יודעים מה זה מרפאה. מרפאת שיניים, כן. אז זה, סליחה לעברית, אני עולה חדש, פחות משנה. ואני מנדב פה כל שנה מ-2001 במרפאה שיניים. פגשתי את טרודי ב-2001. הייתי טיור, טוריסט, תייר פה, ושמעתי על המרפאה, אז היא אמרה לי, אתה יכול לתת לי יום אחד בחופש? אני אמרתי, כן, כן, זאת טרודי. חברים, טרודי? כן, זאת טרודי. היא מניצולי השואה, היא עשתה את המרפאה מתרומות. איזה מרפאה? זה ממול, כן, אז מה ש... אני רק אומרת, אנשים לא מכירים, אישה ניצולת שואה. אז אני חושב שהיא... הייתה ילדה קטנה,
כילדת שואה שניצלה. כן. והחליטה להקים פרויקט של טיפול בשיניים לילדים. בהתנדבות, בחינם, כן. על ידי מתנדבים. הנה, כן. בבקשה. יש צוות ישראלי של שיננות ו... שינניות ו... איך אומרים? עוזר... אסיסטנט. אסיסטנט, כן. איך אומרים אסיסטנט? סליחה. עוזר, כן. אוקיי. אז כולם מדברים אנגלית, שפות אחרות, אבל המתנדבים, הרופאים, באו מכל העולם. אבל עכשיו, בני המלחמה, קשה להם יותר. אז הם קראו אליי, אני חזרתי, הייתי בארצות הברית, כל פעם שאני חוזר, אני מביא תרומות למרפאה, אז הבאתי מרפאות, אני חזרתי לפני שבוע, והם ביקשו ממני להתנדב ביום וחצי, מפני שחסר להם מתנדבים. אז כשאין, באים מחוץ לארץ, מבקשים מתנדבים מארץ. אז אני קיבלתי, אני בפנסיה, אבל קיבלתי רישיון ישראלי על רפואת שיניים כדי להתנדב כשהם קוראים לי. אז זה התחיל המרפאה רק לילדים, אבל אחרי, לפני, לא יודע, 10 שנים או פחות, קופת חולים התחילה, סליחה על עברית, לטפל בילדים. אז התחיל בגן וכל שנה הוסיפו עוד שלב בכיתה. אז עכשיו עדיין מטפלים בילדים, אבל גם בנוער בסיכון. הרבה אנשים שגרים בפנימיה, שלקחו אותו מן הבית, נשים טיפולים לחינם. אז יש שאלות, אני יכול... מאיפה אתה בארצות הברית? אני עליתי לפני... מאיפה? אני מדטרויט, ובמקרה אני... שכרנו דירה פה. אז אנחנו ב-37, והמרפאה ב-29. כן. אז אני, כן, אז זהו, זה הסיפור שלי. בית רודי ברגר. תפסת ג'וב. כן, כן. כן, אלק. בית רודי, תודה רבה. שמחה. זה מה שקורה שמחליטים לדלג על משהו, אבל מישהו שם למעלה מחליט שלא יעזור לי. זה סיפור שצריך להישמע. אז אתם דומים אצל דניאלה לפני... כן. באמת? באפריל, הידה, כן. באמת? כן. וואו. תודה רבה. איזה כיף. כן. ראיתם כולכם? אוקיי. זה הרב טיקוצ'ינסקי עצמו. זה דמותו. אוקיי? עוד תמונה שאני רוצה להראות לכם שקשורה. טרודי ברגר שהזכירה שניסיתי לחפף ולא הצלחתי. מדהים. זה היה קטע באמת מדהים. מדהים. בעיניי. כנראה סיפור שצריך להספר, זהו. ותמונה מעניינת נוספת, שהייתי צריכה להראות אותה משם, כלומר, היא צריכה להראות בעצם הפוך. זה הבית של הרב טיקוצ'ינסקי שעמדנו מולו. זה בית משפחת ברלין, שזה גם סיפור שלא התעכבתי עליו, שזה הבית של טרודי, אוקיי? שהפך להיות למרפאת שיניים הזאת בהתנדבות. התמונה הזאת, תדמיינו אותה, כאילו, בכיוון שאנחנו הגענו, בעצם היינו צריכים לראות את זה. עכשיו, מה שאתם רואים, דבר מאוד מעניין. אתם רואים כאן יוטה, אנחנו רואים על אותם כמה חודשים, החמישה חודשים האלה, של החלק הראשון של מלחמת השחרור, עם ההתקפות. ואנחנו רואים הבית של הרב טיקוצ'ינסקי, זה חדר האוכל של הלוחמים. מה שאתם עוד רואים, דבר מעניין, תסתכלו כאן בצידי הבתים, חלון שנפתח, שהפך לדלת, ובעצם מה שעשו אנשים, הפכו חלונות צדדיים לדלתות, ועברו בין הבתים בלי להיחשף ברחוב. זה מה שהם עשו. בסדר? אני מובנת? כן? עכשיו, זה מופיע כאן בכמה בתים. מה שעושים היום בעזה, שעוברים דרך חלונות, לא דרך רעב. כן, אבל גם עשו את זה דרך אגב בכיבוש יפו. כשהאצ"ל כבש שנלחם ביפו, הוא גם עשה דבר כזה. הוא שבר מעברים בין בתים בתוך הבתים עצמם.
זה שיטה ישנה, אבל כאן זה להגנה עצמית. אוקיי? אוקיי. אז עכשיו אני רוצה לדבר כמה מילים לגבי בית הכנסת עצמו, ואחר כך לגבי מלחמת העצמאות, אבל אני צריך עזרה פה עם פנס שיעמוד לידי, זה מאוד מאוד יעזור לי. יופי, מעולה. אוה, אבל אתם לא... זה בסדר? לא מסנבר אתכם? אוקיי, אז קודם כל, לגבי בית הכנסת עצמו, בסדר? בית הכנסת עצמו, בוא נאמר, בלילה הוא נראה יותר טוב, ביום הוא לא נראה משהו. שתדעו, הוא עבר כל כך בשיפוצים, בעיניי, לא יודעת, אני מצולמת, אבל אין מה לעשות. הוא לא יפה, הוא ממש לא יפה. המקורי היה יפה, אבל כל ה... יש פה הדבקות על הקירות, מבחוץ, מכל מיני, הוא לא נראה טוב היום. הוא לא נראה טוב היום. אבל הוא היה אירוע מאוד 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 גדול. למעשה, הניחו אבן פינה כבר ב-1924. לכן שנת ייסוד השכונה, רמזתי לזה בהתחלה, 1924. כי לפי מה אתם קובעים בדיוק, אז הנחת אבן הפינה לבית הכנסת והתחלת הבתים. עכשיו, מי שבאמת דוחף את זה, כבר אמרנו, הרב טקוצ'ינסקי, וצריך הרבה כסף, כסף פה אין, כמו שאתם מבינים, אין פה לאנשים, הם מגיעים לאיזשהו קהילת נשים בשיקגו, לא משנה, מחזיקי הדת, איזושהי קהילה שמצליחה לתרום כסף, תמיד היו הולכים לאמריקה, כן, ומשיגים כסף, והם באמת קימו, ובית הכנסת, חנוכת בית הכנסת, היא כבר תהיה בכסלב תפרש פייזיין, כלומר 1926. סך הכל זה לא המון שנים להקמת בית הכנסת, מרגע של הנחת עבד פינה למבנה, זה סך הכל יפה. אני רוצה להקריא לכם, דיברנו עליו ואמרתי שהדמותו בעיניי, היא שבתה אותי מאוד, ואני רוצה להקריא לכם דברים שהוא כתב בחנוכת בית הכנסת. כשלידו נמצא הרב קוק זצ"ל, כן? הרב קוק. נרעש ונרגש ענני, ופלגי דמעות גיל וחדווה תזולנה עיניי, שזכיתי לעמוד פה בשכונת מקור חיים, בביתי לפניי למזרחית צפונית ומקום המקדש לעיניי. תזכרו שאין את הירושלים הזו שאנחנו מכירים. עכשיו, אני לא בטוחה שמכאן, מהמקום הנמוך הזה, ראו באמת את הר הבית, אבל בוודאי בעיני רוחו, ובוודאי שיש מרחב מאוד גדול, לא בנוי בתוך ירושלים עצמה. בהתבונני מאחוריי לצד דרום, הנה קבר רחל אמנו. חברים, אנחנו ממש, רק עכשיו היה יום זיכרון של רחל אמנו. ולהלן העיר העתיקה חברון עם מערת המכפלה. וכל היות כמכוון על ידי הדרך ומקום זה שעיננו אורחים בחגיגה שלנו, דרכו אבותינו, אברהם ויצחק, בעת הלכו לעקדה. היום כשהכנתי הייתה לי צמרמורת. חברים, זו פרשת השבוע. עקדת יצחק. זה ככה... עכשיו, הוא ממשיך. הנה הקדוש ברוך הוא גזר על האדם הראשון, בזיעת אפיך תאכל לחם. מחצית הראשונה מהגזרה קיימנו במלוא מובן המילה. אך המחצית האחרונה תאכל לחם טרם נתקיימה בנו. כן, הם מתמודדים על הקיום פה. ובכל זאת, הננו שמחים וטובי לב, יען השמחה הגדולה והעצומה, מבניין ארץ הקודש, תחבוש עצבותנו ויגוננו. זהו, עכשיו בית הכנסת באמת... נחנך, יש פה אבני זיכרון וכו', וכבר בתרפת, ממש מיד, הבית כנסת הזה יהפוך לעמדת הגנה נגד הפורים מבית צפפה. ואם תרימו את הראש שלכם, אתם תוכלו לראות את עמדת ההגנה שכאן בולטת, שאנחנו כבר מכירים את התבנית הזאת פחות או יותר מערפת של זיסרמן,
ובאמת יש שם גם למעלה, מעל זה, יש שם צופר. יש שם צופר, נמצא מעל, מהזווית הזאת קשה לראות, אבל צופר להזעיק את האנשים, כלומר אפרופו הזקות, אז יש לנו גם צופר. וזהו, עכשיו יש לנו עדות, עדות של, של בחורה מ-48 כבר, היא מספרת ככה, העמדה הזאת בעצם נשארה כל הזמן, כלומר גם ב-36-39 ואחר כך ב-48, כלומר כל הגלים האלה שהשכונה עברה יחד עם כל, כל היישוב בארץ ישראל, אז בגל הבא העמדות האלה תפקדו. היא מספרת ככה, למדנו איתות, בחורה בשם פני, למדנו איתות עם מיכה בן שפר, עשינו שמירה בבית כנסת למעלה, קיבלנו משרוקית, אם ראינו משהו חשוד, היינו צריכים להזעיק את הגפירים. עכשיו, למה העמדה הזאת כל כך חשובה במלחמת השחרור? היא למעשה עומדת מול קטמון. מול קטמון. לא רק מול בית צפפה, אלא גם מול, מול קטמון. עכשיו, אז זה החלק הביטחוני, וזה באמת בוא נאמר, העוגן הרוחני של מקור חיים, עם כל מה שקשור לאירועי חגים וכולי, ושיעורים, וכל מה שקשור. אני רוצה, כאן ליד האנדרטה של הלוחמים, שימו לב לתאריכים, 8 לינואר, אברהם זיסרמן, הוא בעצם היה הראשון מבין, כבין השכונה ב-48, וכן הלאה, שימו לב לתאריכים. אני רוצה לספר כמה מילים על מה שקורה כאן ב-48, כי זה מאוד מאוד חשוב בעיניי. נגענו בכמה דברים, אבל אני רוצה רגע לעשות סדר. בפרוץ מלחמת העצמאות, אני רוצה רק למצוא אותו, דקה, את רגע, אני, וואי, אני צריכה למצוא את זה. חיים, אלברייך, איפה אלברייך? תכף אני, זה, הוא לא מופיע. אוקיי, לא משנה. הוא ממונה להיות מאז, כן, המפקד אזור, ומעניין מי עוזר לו. עוזר לו מישהו שאנחנו מכירים אותו ממקום אחר, מוש. זוכרים את מוש? זילברשמיט? מולזר ברשמיט מגוש עציון, מכפר עציון, שהוא אחר כך היה מפקד גוש עציון, שנפל בגימל, בקרב הגדול של גימל יער. מוש. מוש בן עטרות, כן, אני יודעת. עכשיו, בכל אופן, החבר'ה אז, מוש היה קמב"ץ של גדוד מוריה, והם מכינים תוכנית להגנה על השכונה. באמת, בינואר 48, עם ההתקפות הגדולות שדיברנו עליהן, עם הנפילה של אברהם זיסרמן, עוזבות הרבה משפחות את, את מקור חיים, לא עומדים בזה, וכמו שאמרנו, השכונה הופכת ממש לעמדה למחוז צבאי, מגיעה לפה פלוגה של כ-100 לוחמי הגנה. מעניין שחצי פחות או יותר היו חבר'ה דתיים, חבר'ה לא דתיים, ככה די הסתלבטו אחד על השני, יש הרבה סיפורי הוואי על הדבר הזה, אבל הם עובדים ביחד. הנה, מצאתי. אמרתי לכם שהיה רשום לי כמה התקפות היו. בחמישה חודשים האלה היו 27 התקפות, גלי התקפות, ו10 ניסיונות חדירה. עד בינואר? לא, בחמישה חודשים. עד הראשון למאי. למה הראשון למאי? כי בלילה קודם כבשו את סן סימון. כבשו את סן סימון. עכשיו, נשארו באמת משפחות בודדות. כשהגיע ערב פסח, אחד המשפטים שנאמרו כאן, משפט ככה של אלברייך, שהוא אחר כך שינה את השם, שלו לדניאלי, הוא אמר ככה, הוא אמר, אין לנו לא מצות ואין לנו יין, אבל מרור לעומת זה יש לנו בשפע.
כן, זה אחד המשפטים שנכנסו ככה ללקסיקון הישראלי. בכל אופן, סן סימון. סן סימון נמצא כאן למעלה, קרב מאוד קשה, שזה בדרך כלל סיורים בפני עצמם, זה 3-4 שעות של סיור שם, והחבר'ה עומדים כאן. מה המטרה של סן סימון? של כיבוש קטמון, בעצם קטמון הישנה. המטרה של כיבוש קטמון זה בעצם לייצר רצף יהודי. לעצור, להשתלט על קטמון, על בקה, ובאמת השתלטו אחר כך, ולייצר איזשהו רצף בין השכונות היהודיות שהיו כל כך מבודדות ונאבקו על קיומם, תלפיות, רמת רחל, מקור חיים. ואחד הסיפור המעניין על סן סימון, הנקודה המיוחדת שהרבה פעמים מדברים על זה ומסבירים ומדריכים שם, סן סימון הגיעו למצב הלוחמים של סן סימון, שהיו באמת אנשים מאוד מאוד ידועים, כן, הידוע מאנזר רפול, עם הנאום הקצר שלו, כשהוא מונה לרמטכ"ל, נשא נאום שלא יודעת כמה, 40 מילים, לא יודעת כמה מילים, אבל בהם הוא דיבר על סן סימון. כלומר, אורי בן ארי, היו שם חבר'ה מאוד מאוד רציניים, שאחר כך נכנסו ככה לפנתיאון הישראלי. הקרב שם היה כל כך נורא, עם כל כך הרבה פצועים והרוגים, שהחבר'ה בעצם כמעט הרימו ידיים וכבר מלכדו את הפצועים ואת עצמם כדי למות על ידי פיצוץ של עצמם, סוג של התאבדות קולקטיבית כזאת, רק לא ליפול לידי הערבים, כי כולם ידעו מה הם עושים, אין שום דבר תחת השמש, היה מספיק ניסיון, וגם אחר כך יהיה עוד ניסיון, מה הם מסוגלים לעשות ללוחמים, כל ההשפלה והכל, ועמדו לקראת זה. והלוחמים בסיפור הקרב, במורשת קרב, מדברים שהם פתאום קיבלו הודעה שמתחילה נסיגה ערבית. נסיגה ערבית, וזה נתן להם את הכוח לעשות עוד איזשהו מאמץ כדי לשרוד. עכשיו, מה הקטע הזה של הנסיגה הערבית? אז יש כל מיני גרסאות, ואני רוצה להביא לכם שתי גרסאות. יש גרסה אחת, שזה היה מפוברק. ההודעה שיצאה מהגנה ללוחמי סן סימון, הייתה מפוברקת, לא הייתה נסיגה ערבית, כדי לתת להם עוד כוח ועוד קצת מוטיבציה, כדי בכל זאת עוד קצת להחזיק מעמד. אבל יש גרסה אחרת, והגרסה הזאת יותר של מקור חיים. החבר'ה כאן ישבו וצפו על הגג, והם ראו שאנשים מהמושבה היוונית מתחילים להרוס חפצים ולסגת ולברוח. ומה כנראה קרה? מה שכנראה קרה, שהערבים הרגישו שגם הם לא מצליחים מול היהודים, והלכו להביא כוח תגבור עיראקי שהיה באזור צומת גוש עציון. באזור סומת גוש עציון של היום. הם הגיעו לשם כדי להביא תגבורת, ואז מי שעצר אותם, חברים, המרחקים פה מאוד קצרים, שתבינו, זה 15 קילומטר עד הצומת, לא יותר. הגיעו לשם להביא את התגבורת, אבל אז מה שקרה, שלוחמי גוש עציון בלמו אותם, תקפו אותם, הבהילו אותם. עכשיו, לא רק שהם לא הביאו תגבורת, הם גם יצאו בשן ועין, הם באו בפאניקה, ואז הייתה מין אווירה כזאת שאנחנו לא מצליחים, ואז התחילה עזיבה. התחילה עזיבה, אז את ההודעה הזאת, החבר'ה שהיו בתצפית, תצפניות, אפרופו, או העבירו לחבר'ה בסן סימון, וזה נתן עוד את הטיפה כוח הזאת שנותרה. אז באמת, ברגע שהצליחו עם סן סימון וכיבוש קטמון הישנה, בעצם למחרת העסק פה נפתח. פתאום נשמו לרווחה, העצם בגרון הזה של קטמון הוסרה, סן סימון נכבשה, ובעצם מבחינת האזור הזה כאן, השכונה הזו ניצלה.
לפני די הרבה שנים, כתב מנחם תלמי קטע מאוד מאוד מרגש. זה קטע שהוא כותב, עכשיו אני רואה את התאריך, בעיתון דבר, ב-23 לספטמבר 50. אני רוצה להקריא לכם קטע קטן מהדברים שלו. היה הייתה שכונה, אי שם בדרום ירושלים, על גבול עמק הרפאים, שקועה לה בבקעה מתחת לצמרות עצים גדולים שכונה ישישה, שכותלי בניה אבן צהבבת, שגגותיה אדום נושן ודהוי, שריחה ריח של זמנים רחוקים, אשר אין מרוץ העיתים מדביקותם. כל כולה הייתה גוהרת אל תוך רחובה הראשי, שחצה אותה לשניים. קראו לה מקור חיים. היו גולשים אליה משכונת בקע ערבית. תחם אותה שדה אבן, אשר מעברו השני התנוססו בתיה של בית צפפה. מצפונה רחנו אליה כמאיימים בתיה של קטמון. שבויה הייתה בתוך ים ערבי סותם. עד לעניין תשח נודעה כלשהו בשל מספר זעום של פנסיונים שהיו בה, ונגענו רק בדוגמית, בשל בית חולים קטן לנפגעי ריאות, שרק הזכרנו. בעידן תשח תמו כל אלה, והחלה נודעת יותר ויותר בשל ברד האופרת הלוהטת שניתח עליה יומם ולילה מכל עבר, בשל שיירות שהוצרכו לפרוץ אליה, בשם אימת הכיליון שריחפה עליה חמישה ירחים רצופים. ניסים רבים הראו בירושלים של תש"ח, מקור חיים הייתה אחד מהם. היא הייתה שכונה ופרוור, טפח של יריקה ממנה עד תחום העברי הרצוף, ואף על פי כן רחוקה, מבודדה, כמעט מופקרת לגורלה, לתושייתם של 40-50 מגינים תשושים ומורעבים למחצה. במשך תקופה ארוכה היו נושמים בירושלים לרווחה כל אימת שבקע ממכשיר הקשר קולו של הלכותאי השכונה הנצורה והנמחצת. דברים שונים וחשובים אמר קולו המונוטוני והמתחתי, אבל החשוב ביותר שנשמע מתוכם היה מקור חיים עדיין קיימת, עדיין נושמת. נסתכלת רגע על השעון, להחליט איך אנחנו... שנייה וחצי, אוקיי. אז אני מדלגת לסוף, זה קטע ממש ממש נהדר. מאחר ורוב האנשים פה בקבוצת וואטסאפ, אני מזמנה את מי שלא בקבוצת וואטסאפ להיכנס אליי לקבוצת וואטסאפ שהקמנו. מי שלא שילם לי 45 שקל, אז אין בעיה, אבל למה אני אומרת על הוואטסאפ? אני אומרת על הוואטסאפ כי אני אשלח לכם דברים בוואטסאפ, בסדר? אני מאוד אוהבת בסוף סיור להעביר לכם דברים, לא רק סיכום, הסיכום יהיה, אבל חומרים משמעותיים ויפים שיהיה לכם בכיף. אני רוצה רגע לקרוא, ואז יום נולד, הנה, אנחנו לא יכולים יותר, אנחנו מתמוטטים, שדרו לירושלים קומץ מגני מקור חיים. הם היו תשושים, מרופטים, ניזונים ממנות מזון, הקטנות מיום ליום, לעתים לחמוקסם מהם והלאה. הם היו על סף עיבוד אשתונות. אם לא תחלצונו שדרו המגנים לירושלים, לא תמצאו אותנו חיים יותר. זה היה המצב פה, חברים. אבל בסוף חודש, אפריל 48, לא היו מגני מקור חיים בנים יחידים. היו אז זירות נואשות לא פחות. גוש עציון, ים המלח, העיר העתיקה, הרטוב, התרות, דרך הדמים של שער הגיא ועוד, היו הרבה ענני שחור שריחפו מעל הבירה הנצורה. למגיני מקור חיים נותרה רק ברירה אחת, ללחום או להישחט. ואז נולד דילקתי יומו הראשון של מאי. באותו יום שטוף שמש, לאחר יממה ארוכה של קולות נפץ וקריאות קרב, פרצו ועלו פתע דגלי כחול לבן על גגותיה הגבוהים של שכונת קטמון הערבית. אחר כך צצו דגלים דומים על גגות בקעה ואבו תור. בבת אחת
נמוגה האימה ממקור חיים, המוות חדה לשוטט בסמטאותיה. פתאום אפשר היה לטייל בכביש הראשי בקומה זקופה, וכדורים לא שרקו עוד. פתאום אפשר היה להוריד את האצבע מהדק ולחייך. לחייך ממש. בפעם הראשונה, מזה חודשים רבים. אז זה ככה באמת נגיעה בסיפור הזה. יש עוד סיפור אחד שאני ממש ממש לא רוצה לפספס. הסיפור של יחיאל דרזנר, עולה הגרדום. אנחנו ניגש למקום שעמד ביתו ונספר את זה כסיפור אחרון. במקום הזה היה בית של משפחת דרזנר. ואני רוצה... כן, כנראה שכאן. אתה זוכר את הבית הזה? מה זה בגן? על הרחוב. כלומר, אתם רואים, זה נחלות. כל האזור הזה, כל האזור הזה עם כל הבתים הגדולים האלה, הכל במקום בתים. זה לא יכול להיות איפה שהבית של דורון? לא. לא, לא. מבחינת המספר, זה המספר. זה המקום. אוקיי. עכשיו, אני רוצה להגיד כמה מילים על משפחת דרזנר. המשפחה דרזנר, משפחה מעניינת, לפי שאני מדבר על, על הבן שלהם, שהוא יותר מפורסם. אז גם להם יש פנסיון, פנסיון המבריא, גם הם מגיעים מפולין. גם להם יש קשר עם האצל. בסדר? זה אותו, סיפור. אחד הדברים המעניינים, שבסוף שנות ה-30, חברי האצל חיפשו מקום לעשות ניסיונות, באיזשהו מעבדה, מקום, תקראו לזה מעבדה, ניסיונות בחומרי נפץ. מעבדה לחומרי נפץ עם ניסיונות. והבן שלהם, בן אחר בשם צבי, כדאי לזכור את השם הזה, הציע, הוא אמר, אני אשאל את אמא שלי אם היא מוכנה לתת חדר בבית. אתם מבינים, מה זה חדר בבית? ראיתם את גודל הבתים? ראיתם את גודל הבתים, חדר בבית, עושים פנסיון, כלומר, יש 2.5 חדרים, אני לא יודעת עם מה, כל אחד כאן מסתדר בבית שלו, אבל כן, אז זה פשוט לא יאומן. בקיצור, במשך שנה, פעלה בחדר, בבית של האם, מעבדה לחומרי נפץ של האצל, לא פחות ולא יותר. עכשיו, סיפור של... ככה, מישהו שהיה שם, הוא אמר ככה, אני מקריאה, בחור שיש את השם, יש את המקור, לא חשוב, אני רק אקריא את הציטוט. לא אחת תהיתי על אומץ ליבם של בני הזוג שלא היססו למצוא לנו חדר לפעילות מסוכנת. המשפחה ידעה שאנחנו עוסקים בחומרי נפץ מסוכנים, שעלולה להתלקח שריפה, שעשויה לקרות התפוצצות, שהבולשת הבריטית עשויה ללכוד אותנו, ואף על פי כן, יפה, כן, האמא של יחיאל, לא הסתפקה בהשכרה את החדר, הם הזכירו כביכול, ועשתה ככל שביכולתה כדי לעזור לנו. כן? זהו. עכשיו, מה היה הערך של המעבדה? היא בעצם הייתה, כמו שאמרנו, רחוקה מעין רואה. גם הריחות, חומרי שריפה, יש להם הרי ריחות. וזה רחוק, רחוק מעין, רחוק מהלב, מספיק רחוק מהבריטים, לא שמו לב. מצד שני, היה גם מאוד מאוד מסוכן להעביר את חומרי הנפץ לפה. כלומר, אתה עובר דרך שכונות ערביות, וזה מסוכן כפול, גם אפשר לגלות אותך, וגם חס ושלום קורית איזו תקלה, ואתם לא יכולים לדעת, כן, אתה נוסע עם חומרי נפץ, יורים בך, לך תדע מה ההשלכות של הדבר הזה, ולכן הדבר הזה... פסק. עכשיו, כבר הזכרתי, ולא, בגלל שאנחנו עושים באמת, לא מסוגלים בזמן הזה להקיף את כל השכונה ואת כל האתרים ואת כל הבתים ואת כל הסיפורים, אז אני רק מזכירה שהרבה מאוד מהבתים הפכו בשנות ה-40 בעיקר מבתי הבראה לסניטוריומים לשחפת. כלומר, הליגה למלחמה בשחפת גילתה שיש פה המון יתרונות. זוכרים, האוויר הטוב, הריחוק מירושלים וכל מיני כאלה, וחיפשו איפה לדחוף את חולי השחפת שפחדו מאוד מאוד מהדבקות.
אז הביאו אותם לכאן ופיזרו אותם, ואנשים ופנסיונים הפכו לכל מיני סניטוריומים כאלה, עד כדי כך שבירושלים קראו לאנשי מקורחים השחפנים. השחפנים, אגב, היה גם פחד מהידבקויות, ומסתבר שלאורך כל התקופה שהיו כאן כאלה סניטוריומים, אף אחד לא נדבק. כלומר, מסתבר שצריכו לשמור והכל היה בסדר. בכל אופן, הבית הפך באמת לסניטוריום. עכשיו, מה זה סניטוריום? אז איפה המשפחה? למה המשפחה? אז מה? וכאן אני רוצה לספר על באמת הבחור המיוחד הזה ששייך, זה ככה שייך ל... בוא נחפש אותו. רגע, דקה. הנה, יחיאל דרזנר. שימו לב, הנה יחיאל דרזנר, הבחור, הילד החמוד הזה, שגדל כאן בשכונה למשפחה הזאת. אוקיי, בסדר. עם אחים שלו וכו'. מה הסיפור שלו? אז ככה. הוא משפחה יחסית איתה משפחה גדולה. הוא היה אחד הילדים הגדולים, והוא מגיע מפולין עם המשפחה כשהוא כבר ילד בן 11. כלומר, הוא לא נולד פה, אחים שלו הקטנים נולדו פה, הוא לא. לומד במעלה, וכמובן מגיע לביתר, כמו הרבה חבר'ה כאן. זהו, עכשיו, כשהוא בן 15 וחצי, יש את עולי הגרדום הכל כך כל כך מפורסם, הראשון, שלמה בן יוסף. שלמה בן יוסף, הוא בן 15 וחצי. הדבר הזה מאוד מסעיר אותו. מאוד מסעיר אותו, מאוד מטלטל, לא רק אותו, הוא טלטל. היה דבר מאוד מאוד מטלטל, הדבר הזה. ואז הוא ניהל אז יומן, וביומן שלו הוא כתב על עמוד שלם, הגיבור שלמה בן יוסף, השם יקום דמו, נרצח באלף, בראש חודש תמוז תפרש צדיח 29 ביוני 1938, על ידי ממשלת בריטניה בכלא אקול גרדום התלייה, נקרא בפי כל הרוג מלכות, דמו צועק אלינו נקמה. זה נמצא ביומנו. כעבור 9 שנים הוא בעצמו עלה לגרדום, והנה הסיפור. הבחור, המצב הכלכלי, כמו שאמרנו, הקהילה כאן חיה קשה. מבחינה כלכלית היא חיה קשה, וגם הילד הזה צריך ללכת ולעזור לבני משפחתו, והוא בעצם עוצר את לימודיו, הולך לעבוד בכל מיני מקומות, עבודות זמניות וכו', ואפילו הגיע ב-1940 לנתניה ועבד ביהלומים שם, עם עובד בנמי, כלומר, שהקים את הדבר הזה, הוא בן 18, לן בבתי אריזה, מנסה איכשהו לשרוד, ושם נתניה, שהיא כל כך אצל, הוא מצטרף לאצל, והוא גם מדריך פלוגות נוער של האצל. הוא אגב היה שייך לקבוצת החבר'ה שנלחמו כדי להנחיח את השפה העברית ונלחמו בשפות זרות. זה היה סיפור מאוד מעניין, קיוסקים שמכרו שפות לועזיות, היו מתאמרים בהם, שורפים להם, עושים להם בלגנים, זה היה דבר מאוד מאוד ידוע. בכל אופן, הוא בשלב מסוים, הוא עושה הרבה בלגן, וגם הבריטים מתחילים לשים עליו עין. הוא מאוד דומיננטי, לא אנקוב בכל מה שהוא עשה, אבל הוא מאוד דומיננטי, מאוד בולט, ואז הוא משנה את שמו. והשם המחתרתי שלו זה דוב רוזנבוים. כך מכירים אותו. ותחת השם הזה הוא גם יתעלה. זה הדבר המעניין. בכל אופן, היו שלבים אפילו שהוא היה צריך להתחבא וכל מיני כאלה. הוא היה ישן בקרמים, בזיכרון, באוהל. הוא היה צריך להתחבא כל הזמן מהבריטים. הוא קיבל תפקידי פיקוד יותר מאוחר וכו'. אבל אני רוצה לספר על הסיטואציה של שהוא נתפס. הסיטואציה הייתה כזאת. לוחם אצל, בנימין קמחי, דצמבר 46,
דצמבר 46, לוחם אצ"ל, בנימין קמחי, נתפס, לא מקבל תליה, אבל מקבל משהו אחר. 18 שנות מאסר, זה מילא, זה איך שהוא בלו, אבל 18 מלכות. הנושא של המלכות עבר את כל הגבולות של החבר'ה של האצ"ל. והם הצהירו שאם הבחור יקבל מלכות, הם יתפסו חיילים, קצינים, לא משנה, אנשי צבא בריטים, וילקו אותם. כלומר, נקודת ההשפלה והמשפט שהם הלכו איתו, זה שלשוט יש שני קצוות. יש שני קצוות. עכשיו, באמת, הסיפור זה הרע, ואז היה את מה שנקרא ליל ההלקאות. ליל ההלקאות, אנחנו מדברים על סוף דצמבר 46, במקומות שונים בארץ, תופסים חבר'ה של האצ"ל, חיילים, קצינים, כל מיני בריטים, מפשיטים להם את המכנסיים ומלקים אותם. 18 מלכות. 18 מלכות. והיה בראשון, בנתניה ובתל אביב. או. שהצליח. כן, ואחר כך תלכו. תלכו, אבל תלכו מושפלים. בקיצור, דרזנר יוצא יחיאל, יוצא עם עוד ארבעה חברי אצ"ל, אליעזר קשני, תראו, זה שמות שאתם מצלצלים לכם, לא רק לפלג, אלקחי, חיים גולובסקי ואברהם מזרחי, הם יוצאים ביחד חמישה חבר'ה, וליד צומת בית דגן, הם נתפסים. עכשיו, הם לא עשו שום דבר, אבל הבריטים הבינו מצוין מה הייתה כוונתם. אי אפשר היה לפספס. כן, היה חבלים, היה שוט, היה, וגם כבר קודם מלקו. אז הם הבינו מצוין מה כוונתם, הם גם הצהירו שזה מה שהם הולכים לעשות. זה לא היה איזה משהו out of the blue. כולם ידעו. בכל אופן, תפסו אותם. ובאמת התעללו בהם וכולי. אגב, הנהג, אברהם מזרחי, מת מפצעיו, אבל בכל השאר התעללו והביאו אותם לירושלים. ואז היה המשפט שלהם. הם מגיעים למשפט, והם כמובן, דרזנר נושא נאום, שוב, אף אחד לא יודע שהוא דרזנר, כן? הוא כל הזמן עם השם הבדוי שלו, נאום אני מאשים וכולם שרים את תקווה וכל מה שאנחנו מכירים סביב הדבר הזה, מעבירים אותם לבית הסוהר המרכזי, ויחד איתם נמצא עוד מישהו שאנחנו מכירים אותו טוב, אני מאוד גדלתי עם הדמות הזאת, דוב גרונר, שכן, אני גדלתי ברמת גן, אז הפסל, הפסל, גדלתי עם זה מול העיניים, כן, דוב גרונר, וזה. עכשיו, אני רוצה לומר משהו על הנבזות הבריטית. המפקד הצבאי העליון של הארץ זה ברקר. ברקר, שמו ברקר. ברקר אמור לסיים את תפקידו, שוב, זה אחרי המשפט, אחרי כל מה ששלושה נידונו לתלייה, ואחד למאסר עולם, כי הוא היה צעיר מדי. עכשיו, ברקר הזה, היה צריך לעזוב את תפקידו ביום רביעי. ביום רביעי של אותו שבוע, והוא ביקש שיעבירו לו את כל פרטי המשפט כדי שיאשר, למרות שהיה מקובל שלוקח כמה ימים להעביר מהיועץ הצבאי בעצם אל המפקד שם. בקיצור, הוא פשוט מיהר לאשר את התלייה. למרות שהיה מצופה ממנו שהוא לא יעשה את זה. והיה כל מיני תקווה שזה שיחליף אותו ירחם עליהם, כי בסופו של דבר הם לא עשו שום דבר. עכשיו, בקיצור, ארגנו עצומות, והנציב העליון, ומה לא. דרזנר כל הזמן שומר על השם הבדוי שלו, ורק החבר'ה שקרובים יודעים מי הוא. בכל אופן, היה עוד דבר, גם חלק מהנבזות שלהם, היה כלל שתולים רק ביום שלישי, נכון? אני צודקת? היה כלל שתולים רק ביום שלישי,
ואז יום שלישי עבר, אז אמרו, היו כאלה שנשמו לרווחה, אוקיי, אז יש לנו עוד שבוע לעוד מאמצים והכל, אבל לא, כ"ו בניסן, שימו לב לתאריך, כ"ו בניסן, תשז"ז, כן, כ"ו, שימו לב לתאריך, 4 בבוקר מעלים אותם לגרדום, עוד דבר היה, גם חוק בריטי שלא תולים 3 אנשים יחד באותו יום, כלומר עד 3 אנשים, לא 4, מה? כן, עברו על הכל, וגם תלו אותם לפנות בוקר, והשפילו אותם באקו, תלו רק באקו. עכשיו, העבירו אותם לצפת, כנראה גם התעללו, לא יודעת אם התעללו, אבל השפילו את הגופות שלהם. אחר כך הצליחו, קברו אותם איכשהו בצפת, ועוד הם השקיעו בחיילים לשמור שלא ייקחו את הגופות, לקבור אותם בצורה ראויה. כי הם מאוד מאוד ביקשו לקבר בראש פינה, ליד שלמה בן יוסף. זו הייתה הבקשה שלהם. כבר, אוקיי, אתם הורגים אותנו, אז תקברו אותנו שם, במיוחד יחיאל דרזר, שכל כך היה חשוב, שום דבר. וזהו, הבחור היה בן 25, וזהו. עכשיו, זה קטע אחד. קטע שני שאני רוצה לומר. הברקר הזה ברח מהארץ, לפני כמה שעות שמענו מאיש לחי, שכמה חודשים היה... מאוד מאוד מעניין, לא יודעת אם אתם יודעים אותו. לפני כמה שנים, היה בשערי תקווה אירוע מאוד מאוד מרגש, תליית פרוכת. אתה מכיר את זה? אתה יודע איזה פלג? או, עכשיו אני אפסיע אותך במשהו. תליית פרוכת. הנה דרך אגב, הנה יחיאל. אוקיי? דרך אגב, הרבה מאוד זמן לא אמרו את שמו. לקח הרבה זמן עד שפרסמו את השם האמיתי שלו. כן. כי הוא נתלה תחת השם הבדוי והכל. כי לא, הוא פחדו גם שיפגעו במשפחה, אז רצו להגן. דוב רוזנבוים. שימו לב, כתר תורה, ארנינו גויים, נו, איך זה הולך? ארנינו גויים, עמו, קידם עבדה ויקום לזכר עולם, מוקדש לעליית נשמתו של בני הקדוש והטוב, יחיאל דוב, השם יקום דמו, זכר צדיק לברכה כנראה, בין זה וזה, שהוא עלה לגרדום על ידי המשעבד הבריטי ביום כ"ו ניסן תש"ז, נצח שבגבורה, כן, חברים, זה ספירת העומר, על קידוש השם והארץ, תהיה נשמתו צורה וצרכים, נדבת האם השכולה ליום הולדתו, אושנה רבה תרפ"ג. מה זה עושה? איך זה הגיע הפרוכת הזו לשערי תקווה, שבעצם מי שעשה אותה זה האימא. סיפור באמת פנטסטי, ואני ככה, הסיפור האחרון ככה, לקינוח, סיפור מדהים. הסיפור הוא כזה, האח של יחיאל, נפתלי, אוקיי, נפתלי, גר בשערי תקווה, בסדר? עכשיו, הבחור היה בזמנו מנהל מוזיאון ז'בוטינסקי בתל אביב. יום אחד מגיעה קבוצה של ספרניות, לא קשור שום דבר, out of the blue, מקרה, אפרופו מקרה, לראות איך הארכיון ז'בוטינסקי עובד. והספרנית שצריכה להדריך אותם, לא נמצאת, במקרה היא לא נמצאת או לא מסתדר לה, והיא מבקשת מנפתלי, תעשה טובה, תדריך אתה את הספרניות. סיפור פשוט כביכול מקרי. בקיצור, המנהלת הארכיון אומרת שלום, נעים מאוד, תודה רבה, תכננו שהספרנית, היא לא נמצאת, אבל הנה אדון דרזנר ידריך אתכם בסיור. אחת הספרניות אומרת, דרזנר? מוכר לי משהו, תקשיב. אני לא מזמן ראיתי באינטרנט איזה צילום של פרוכת וכתוב שם יחיאל דרזנר, קשור אליך באיזשהו אופן? עכשיו הבן אדם חוטף שוק, הוא אומר, מה זאת אומרת? זה אחי, זה. בקיצור מתחילים לברר
והיא אומרת, חכה, הוא גם לא ידע שאמא שלו עשתה פרוכת. אני אלך, היא אומרת, הספרנית, תקשיב, אני לוקחת על עצמי לבדוק, זה היה באיזה אתר יהודאיקה, אני הולכת לבדוק מה הסיפור של הדבר הזה. בקיצור, מן און לאון, השיג את הטלפון של מחזיק הפרוכת, מסתבר שזה איזשהו יהודי מבני ברק, והוא מראה לו את הפרוכת, זה אצלו בבית. הפרוכת אצלו בבית. מאוה, לא במצב טוב, אבל אי אפשר שלא לזהות מה שכתוב. ואז הוא אומר, איך זה יכול להיות? אני יכול לקבל אותה? לא. אז הוא אומר לו, אבל כנראה שאמא שלי עשתה את זה, למה אני לא יכול לקבל את זה? ואז הוא אומר לו, משפט פשוט מדהים. הוא אומר, הייתי הולך לבית מדרשו של הרבי מבוש, איפה עמית? חיבור עם, עם האדמו"רים בתל אביב, יחד עם אבא שלי, וראיתי איך הרבי מנשה כל פעם בקדושה, בתחילו ברחימו את הפרוכת. אין לי ספק שזאת הייתה פרוכת מיוחדת וקדושה. אם היא הייתה קדושה לרבי, אז היא קדושה גם לי. הבנתם? אני לא הבנתי. לא, זה לא יאומן. זה הרי לא יאומן. למה הוא נשק את הפרוכת? הוא הכיר את הסיפור. הוא הכיר את הסיפור. ומסתבר ש... לא משנה באיזשהו דרך זה הגיע לשם, גם קשור למשפחה, האמא כתבה, עשתה, רצה לתרום, תרמה והכל, זה הגיע לשם, והבן אדם לא שחרר את הדבר הזה. הגיעו לבית דין של הרב ווזנר. לבית דין של הרב ווזנר. והם שמעו את הסיפור הזה, ועברו טלטלה מאוד מאוד גדולה, ואמרו, לא יקום ולא יגיע. תהיה רגוע, זה יגיע. בקיצור, עבר זמן, זה הגיע. זה הגיע, אמרו לו, אל תשאל אותנו איך הוצאנו את זה מהיהודי הזה. כלומר, אנחנו לא יודעים. הוא העביר את זה למוזיאון, תדעים, לשימור וכאלה דברים. שיפצו, סדרו, שחזרו, עשו מה שצריך. היום זה תלוי. בבית כנסת בשערי תקווה, וביורצייט, ביורצייט כפוו, ומיד יום השואה שבאותו ערב, ויום העצמאות, ויום ההולדת, הושענא רבה, תולים את הפרוכת הזאת. אז תראו, סיפור מרגש, מאוד אישי, תודה, אני כל מאבדת את הדברים האלה, תודה רבה. אבל... אני בוחרת לסיים בו. עשינו מסע ארוך ממקום של התקבצנו, ככה להשאיר קצת את הדברים שאנחנו נמצאים בו כל הימים. עברנו דרך מסע ארוך שבעצם שהוא מספר את הסיפור של מלחמות ישראל, של המאבקים, של ההתמודדויות. שכונה שהגיעה למצבים מאוד מאוד קשים. לא מדברת בכלל על הדם שנשפך. מצבים שלא חשבו שהיא בכלל תשרוד, שהתקיימה בניסים ובגבורה וכו'. ואתם עוברים היום בשכונה, ואתם רואים שכונה כזו פורחת, כזו מסגשגת, כזו יפה, כזו מחממת לב, כזו נחשקת. ואני חושבת שיש לנו כאן גם איזשהו מקור לתקווה ולאופטימיות, ולדעת שנצח ישראל לא ישקר. ועם כל הכאב הנוראי שאנחנו נמצאים בו היום, ובאמת בכאב בלתי נסבל לחלוטין לחלקים גדולים שלנו, ועל גבול הבלתי נסבל לחלקים אחרים שלנו, אבל כאב מאוד מאוד גדול, עם ישראל חי, ובעזרת השם גם מזה נצא, ויגיעו ימים טובים יותר, ואיש תחת גפנו ותחת תנתו, אבל הפעם באופן קבוע. תודה רבה לכם, אני מאוד מאוד מודה לכם שבאתם.